ציון מוצפי בטובה, בסייעת הדשמי הרב, רבי ישעיה יוסף בן זל, מלבד ביתו, הרב דוב קור בן אליזה שושנה, כל מצדיקי ומזכי הרבים, בן שדה יתמלא ברחמים ויגזור על כולם רפואה וחיים, הצלחה בכל, רפואה שנאמר, רפואת הנפש ורפואת הגוף, אמן ואמן כן, מרצון, אמן ואמן. תחזרו אחריי, ריבונו של עולם. לא שם שם זה בסייעתא דשמיא, נגידו, כן, בסייעתא דשמיא. השתבח הבורא בכל העולמות. ריבונו של עולם, חטאתי, אביתי, פשעתי, והריני מתחרט, חרטה גמורה. על כל מה שהכנסתי את בורי, והריני רוצה לעבוד את בורי. עבודה שלמה, עבודה קלה. אתה נותן לי את הכוח לתקווה, אליך אתה נותן לי כוח להבין תמיד ולא לשכוח על מה שיש לי. אם בסוף תגידו אמן, והנה אדוני אלוהינו עלינו, אתה נותן לי את הכוח לתקווה. אם אדוני אלוהינו עלינו, ואחרי ככלות הכל לבדו, אם לא תורה, והוא היה ברובב, והוא יהיה בדיבריו, ואחרי ככלות הכל לבדו, אם לא תורה, והוא היה ברובב, והוא יהיה בדיבריו. סייעתא דשמיא, הפסיק עם הגאווה, עם הכבוד. אתם יודעים, פעם אחת שאל אותי יהודי, אומר לי הרב, זה נכון שאתה אמרת מישהו בעל גאווה, בעל גאווה, אבל ממש גאווה, כן? לא ראיתי שם ככה פקטנה, כן? בכל זאת, כל אדם יש לו את הגבריות שלו, כן? את העני שלו, צריך שיהיה את העני. מרא קורא לזה שמיני שבשמינית. כל תלמיד חכם שאין פה שמינית שבשמינית ממידת הגאווה, אינו תלמיד חכם, כן? בסייעתא דשמיא, צריך שיהיה ככה גבה ליבי בדרכי אדוני. אבל מישהו יענה עכשיו, תסביכים, כבוד, אני, תראו אותו תפוס, תראו אותו הולך, לא יודע איך ללכת, תראו אותו יושב, לא יודע, לא מסתדר עם הסיגריות, עם המצית והקופסה וכו' וכו', הפלאפון, לא יודע איפה לשים אותו. תראו אותו בקיצור, מה שנקרא, כמו שאנחנו שרים בשבת, הולך ברגליך, מישהו בא על גאווה, אני ואני, ומישהו ידבר איתי, ואני ככה וככה וכו' וכו'. אם יש לו איזה ברזל מתחת ליד, אז הוא חושב שהוא איזה מה זה אמר, לא יודע, עבודה אחת נשרף הברזל, והוא לחפש שם על הגגות, על האנטנות. וחז ושלום מה, וגם אם עשית מה שעשית, קודש הפריחו גרנטין. ואיך אמרנו? בטוב בנביא, בסייעתא דשמיא, בתורה הקדושה. מפורש בלי חולק, שופך דם האדם באדם, דמו יישפך, שן תחת שן, עין תחת עין. קודש הבריך הוא לא נשאר חייב לאף אחד, ומי שרוצה לראות את זה יזכיר לי שאני אסיים את הדרשה, אני אלך אתכם בחוץ או לאיזה פינה, אני ארים את החולצה, תראו איזה קריים יש לי בגוף. כל זה למה? מידה כנגד מידה. שופך דם האדם, דמו יישפך. אתה אכזרי, יביאו לך אכזרי, אח שלי יקר.
אתה שופך דמים, שפכו את הדם שלך לשם. שתהיה לא יודע מי תהיה. תראו את כל השמות, כל הבחורים, איפה הם? כולם מתחבים אחרי חומות, מצלמות, לא יכולים לצאת לקנות קוטג' במקולת. למה, מה קרה? כל השם שלהם, פלוני והשם ובתי סוהר ומאסרים, הבן אדם יוצא, פזרים אותו לירח. לא יישאר ממנו מאומה. אז מה? מה העניין של כל הגאווה? והאם זה נכון שאדם שהוא בעל גאווה אין לו תחיית המתים כמו מלווה ברבית? זה אמת. איפה זה כתוב, כבוד הרב? שואלים אותי איפה זה כתוב. איך השם שלך צדיק? איך? גילי היקר. גילי, מה אתה אומר? שמעת פעם דבר כזה שמישהו בעל גאווה אין לו תחיית המתים? אף פעם, נכון? מישהו יודע מקור לזה, איפה זה כתוב? מישהו יכול לעזור לי? איפה כתוב דבר כזה שמישהו בעל גאווה אין לו תחיית המתים? הגמרא במסכת סוטה בדף ה', הגמרא אומרת, אמר רבי אליעזר הגדול, הקיצו ורננו שוכני עפר. הקיצו ורננו, מה זה הקיצו ורננו? זה נבואה לאחרית הימים, לתחיית המתים. הקיצו ורננו, מי? שוכני עפר. מישהו שוכן בעפר, הפשט, מי שקבור בקבר, זה הקיצו ורננו. אבל אומר הזוהר הקדוש, מסבירים המפרשים, הקיצו ורננו שוכני עפר, אומרת הגמרא, מישהו שוכן בעפר. מה זה שוכן בעפר? שייף עייל, שייף נפי, גם מזמאורייתא, לא מחזיק תיבותה לנפשי, מכבד את כולם, אוהב את כולם, מכבד את ההורים, ניסה לא לצייר שום אדם. זה אדם חזק וברוך, זה אדם ששערי שמיים פתוחים, מובטח לו שבין העולם הבא. ככה אומרת הגמרא, זה גמרא בסנהדרין בדף פח. הפח נשבר ואנחנו נמלטנו, ממה נמלטנו? מדינה של גיהינה, מכל המשרפות, מכל הדינים. בזכות מה? בזכות שייף עייל ושייף נפי. אדם נכנס במידת הענווה ויוצא במידת הענווה. בת ישראל שלא מדברת לשון הרע לחברה שלה, לא מציירת את החברה שלה, נזהרת בכיבוד הורים, אוהב את הבריות, רודף שלום, אוהב שלום, רודף שלום, מקרב את הבריות לתורה ויראת שמיים. אין למעלה מזה רבותיי. האדם הזה זה מסתר רבותיי. וחזק כבר אהוב על הבריות, אהוב על המקום. אתה שואל אותו, אח שלי, אתה רוצה לדעת אם בורא עולם אוהב אותך? בוא נראה אם החברים אוהבים אותך. אם כולם, כל החבר'ה אוהבים לשבת בחברתך, תדע סימן טוב. בשמיים אוהבים אותך. זה שונא אותך, הוא שונא אותך, היא שונא אותך, היא שונא אותך. יש לך שונאים, יש לך שונאים. תדע שבשמיים המצב שלך בסימן שאלה. והוא רחום לך פרעון. אהוב על המקום. מי? אהוב על הבריות. זו תשובה חותכת. בסייעתא דשמיא, כל אחד יכול לדעת. ואותו שואל שם משהו? אז זה ידיעה ברורה, אהוב על הבריות, אהוב על המקום ברוך הוא. אדם שנוח לבריות, נוח על המקום, שתבח חברו בכל עולמות. אלה תולדות נוח, נוח איש צדיק, תמים היה בדורותיו, את האלוהים יתהלך נוח. כל העניין הזה של חיי העולם הבא, של נצח גם בעולם הזה וגם לעולם הבא, זה אהבת ישראל. רבותיי, מי שאין לו אהבת ישראל, אין לו אור השכינה הקדושה. אומר רבי שמעון בר יוחאי, מי שיש לו שנאה בלב על הזולת, אתה רואה יהודי, אתה שם עליו איקס. למה לא בא לך טוב? תראה איך הוא מתלבש. למה? עכשיו מתחילה הקינה. קינה, לא בא לו טוב, מתחיל זה, הלשון הרע, סתם פוסל אותו, מדבר עליו, וחילול, צינה, אתה חרוד, מחלוקת, שפיכות דמים, לא חרבה ירושלים, אלא על שנאת חינם. ולא תיבנה אלא על אהבת חינם. זאת אומרת, שהאדם לא יזכה לגאולת הפרט שלו, גאולת הפרט. כי יש גאולת הכלל ויש גאולת הפרט. מה זה גאולת הפרט? הפרט זה שהאדם ברוך השם זוכה להיות מתוקן בעמי שלי. אוהב את כולם, מכבד את כולם, עושה צדקות, משמח את הבריות, אוהב את הבריות, משפיע על הכלל אשריך. אבל חס ושלום אם זה להפך, זה חורבן. לכן אומרת הגמרא מפורש, גמרא במסכת יומא בדף ט', לא חרבה ירושלים אלא שנאת חינם, שזה הביא לגילוי הראות, שפיכות דמים, עבודה זרה בר מינן. בהמשך, זה מביא הכל, שנאת חינם מביאה את הכל, רחמנא ליצלן. כל החורבנות וכל הקללות וכל העצבות וכל המרה והבאסה וכל הירידות והנחיתות וההתרסקויות, הכל בא משנאת חינם. למה אתה שונא? למה עדיין יש לך שנאה לפלוני? למה לאלמוני? כאשר ליהודי יקר אומר לי הרב, אני קורא קריאת שמע של המיטה, אני מגיע לריבונו של עולם, הרי אני מוכל וסולח, וואלה נתקע שם. לא יודע מה לעשות. אבל אם אני אגיד, הרי אני מוכל וסולח, ואני לא מוכל וסולח, אז מה יקרה? זה שקר. כן? לא יקון לנגד עיניי דובר שקרים. מה לעשות הרב?
מה אתם אומרים, יש עצה? מה לעשות? קבל עצמך תשובה, תמחול ותסלח. תמחול ותסלח, תסלח ותמחול, מידה כנגד מידה, קודש הדריך הוא ימחול לך ויסלח לך. לא הרב, אתה לא מבין אבל מה הוא עשה לי. אין מצב בעולם לסלוח לו. אין מצב בעולם לסלוח לו. אני אומר לו צדיק, תשמעו אוזניך מה שפיך מדבר. אין מצב בעולם לסלוח, בשמיים אומרים אין מצב בעולם לסלוח לך. כל מידותיו של הקדוש ברוך הוא מידה כנגד מידה. ברגע שאת מוכלת, מוכלים לך. ברגע שאתה מוכל, מוכלים לך. אתה לא מוכל, לא מוכלים לך. מידה כנגד מידה. וצריך לדעת נפרעים מן האדם מדעתו ושלא מדעתו. רבי אברהם זה רחוק צדיק. בסייעתא דשמיא יתגדל ויתקדש מרבה. נפרעים מן האדם מדעתו ושלא מדעתו. מה זאת אומרת? מראים לך סיטואציה. תראו מה אומר הזוהר הקדוש. מה כתוב בנביא? איך כתוב אצל דוד המלך? שבא אליו נתן הנביא ואמר לו דוד, כבשת הרש. כן, המשל הידוע. אמר לו, היה אחד שיש לו הרבה כבשים. עשיר, מיליארדר. עדרים עדרים. ויש בן אדם אחד שיש לו כבשה אחת, ממנה הוא גוזז את הצמר, ממנה הוא ככה לוקח את החלב, עושה גבינות. כל המשפחה חיה בזכות הכבשה הזאת. בא אותו אחד שיש לו עדרים עדרים, ולקח את הכבשה ומתו כל המשפחה. כי לא היה להם ממה לחיות. מה אתה אומר דוד המלך? אמר לו חי אדוני, כי בן מוות הוא. תראו משהו פלא פלאות, הבעל שם טוב הקדוש, מה מסביר? חי אדוני כי בן מוות הוא. אומר רבי ישראל שם טוב הקדוש, זכותו יגן עלינו אמן. דוד המלך אמר חי אדוני כי בן מוות הוא. נתן הנביא אומר לדוד המלך, דוד זה אתה. אתה עשיר, אתה מיליארדר, לך יש 18 נשים בארמון. האישה הזאת זאת בת שבע ואוריה. אני אמרתי לך את זה ככה על דרך הכבשה. כבשת הרש. מה אומר דוד המלך? חטאתי לאדוני. שימו לב, הוא לא מחפש תירוצים. דוד המלך אומר ישר מתוודה. חטאתי לאדוני. מה אומר לו נתן הנביא? גם אדוני העביר חטאתך, לא תמות. אדם שיש לו אהבת ישראל, אדם שיודע להודות על האמת, אדם שיודע להגיד חטאתי, עוויתי, פשעתי, אני מתחרט, זה אדם גדול בשמיים ומובטח לו שהוא בן העולם הבא. אבל כשאתה אומר לבן אדם, אח שלי, אתה בטעות, טעית, מה הוא עושה? חפש כל תצדקה שבעולם. אני טעיתי? תסתכל על עצמך, אתה טעית. אתה לא מבין על מה אתה מדבר, תראה מה עשית. בוא למשפוט בני ובינך. חזק וברוך, אח שלי. אומרת הגמרא בברכות, כל המוסר דין על חברו, דנים אותו תחילה. למה? כי הוא חושב שהוא צדיק. אם אתה מוסר את הדין שלך לבורא עולם, אז אתה מבין שאתה צדיק. אז אם אתה חושב שאתה כזה צדיק, אז בוא נראה מי אתה. קודם כל פותחים את התיק שלך, אומר רבי, רבי מאיר בעל הנס. קודם כל יפתחו את התיק שלך. אחר כך נראה מה אומר על השני. לכן רבותיי צריך לדעת, אדם ילך תמיד במחילה וסליחה וחפרה. תמיד תזכור, כל רע שעושים לך וזה חוזר עליך, תזכור שעשית את זה לאחרים. נאמנה רבותיי, שום אדם לא מגיע, שום צער קטן בעולם לא מגיע לאדם, אלא אם כן הוא חייב בבית דין של מעלה. אין אדם נוקף אצבע מלמטה, כל מה שנגרם לו וכל מה שנעשה סביבו, אלא אם כן מכריזים עליו מלמעלה. לכן אומר רבי עקיבא, חכם מכל אדם, צדיק יסוד עולם, קודש קודשים מבחינת משה רבנו. אומר רבי עקיבא, כל מי דאביד רחמנה לטב אביד. תזכור צדיק, כל מה שקורה סביבך, כי כל מי דאביד רחמנה לטב אביד. אז אצל דוד המלך, זה היה כבשת הרש. אצלך זה היה הגזל שם בתל אביב. הלכת לדודה הזאת, לא נזהרת בדיוק, גם נכשלת בגזל. למה לקחו ממני? למה ציירו אותי? הכל משמיים. הכל נגזר על האדם משמיים. כל מעשיך בספר נכתבים אל לטוב ואל לרע, ועל הכל האלוהים יביא במשפט. סוף דבר, הכל נשמע. תזכור, עין רואה, אוזן שומעת, כל מעשיך בספר נכתבים, ועל הכל האלוהים יביא במשפט. אין דבר נעלם ממך, ונסתר מנגד עיניך. בדרך שאדם הולך בה, אתה אכזרי, יהיו אכזרים עליך. אתה רחמן, ירחמו עליך. אתה עושה דברים טובים, ישפיעו עליך דברים טובים.
אין שאלות. איפה אלוקים? למה אלוקים עשה לי את זה? אלוקים שואל איפה אתה. אלוקים שואל למה אתה עושה את זה. כי כל ההנהגה של הקדוש ברוך הוא איתנו זה אדוני צילך על יד ימיניך. רבותיי, אהבת ישראל, צריכים להתחזק בזה מאוד. בעיקר עכשיו, רבותיי, שאנחנו לקראת המלחמה הנוראה הזאת, מי יודע מה עומד להיות בעולם. רזקני ירושלים מדברים על המלחמה הקשה הזאת, שעומד ראו ימח שמו, כמו שכתוב בנביא יחזקאל, פרק ל"ח, אומר הנביא יחזקאל, ויקום מלך פרס ויהפוך את העולם. אומר הגאון מווילנה, מלחמה של 9 דקות. 9 דקות כל העולם נחרב, רחמנא ליצלן. יש פצצות וטילים, יימח שמם, השם ישרוף אותם איראן. יש פצצות וטילים, זה הרוסיה, יימח שמם. שונאי ישראל פרוסים על כל העולם. כל אחד מציג את כל הטילים ואת כל הפצצות. יש כאלו שיש להם פצצות אטום, רחמנא ליצלן. מדינת ישראל מכוונים 200 פצצות אטום לכיוון טהרן. לכיוון איראן, כי הם יודעים שיש סכנה גדולה מאוד. תדעו לכם היום, איש מוסד אמר את זה, 200 פצצות אטום מכוונים על איראן. ועל עוד מדינות בעולם, איש מוסד אמר שיש למדינת ישראל להחריב את כל העולם, אבל לא לשמור על יושביה. אנחנו יכולים להחריב את כל העולם, אבל מה זה יעזור? מה שעומד להיות בעולם, רחמנא ליצלן. רבותיי, לחשוב מה זה מיליונים אנשים מתים. הדמים יגיעו עד לחותם של הסוסים, גובה של הסוסים, עד לחותם הכל מלא דם, רחמנא ליצלן. הגאון מווילנה אומר מלחמה של 9 דקות. הגאון מווילנה היה לפני קרוב ל-300 שנה. בזמנו היו מלחמים עם חץ וקשת, כידונים, סוסים. מי יכול לעלות על הדעת מלחמה של 9 דקות להחריב את כל העולם? וכל אחד מתפאר בטילים, בפצצות, ואדם שלא ישמור את הברית שלו, הוא לא יצליח לעבור את המלחמות. אדם שלא ישמור על קדושה וטהרה ולא ישמור על העיניים שלו לא יצליח לעבור את זה. כתוב מפורש בנביא, והנותר יקרא קדוש. מי שלא ישמור ויסור נפש על התורה ועל המצוות, שהתורה יהגו נמנה ועצו למצלה, לא יעבור את המלחמה. קבעת עתים לתורה זה פצצת אטום. אין יותר גדול מעסק התורה. תורה היא שומרת על האדם, בין דעסיק בה בין דלעסיק בה. גם נשים יסרו נפש על עסק התורה. תשלח את הבעל, תשלח את הילדים לתלמודי תורה, תמסור נפש על הבעל שילמד תורה הקדושה. מי שרוצה לעבור את המלחמה הזאת, המלחמה היא קשה ביותר. תהיה מלאה בדמים, מלא איסורים, רחמנא ליצלן, דברים קשים ביותר. פצצות בכל עבר, דברים קשים מאוד, דברים כימיים, דברים שלא יכולו להתמודד איתם בכלל. אתם זוכרים ביערות הכרמל, את המשרפות שהיו שם? כל אחד זוכר, תראו משרפות בלי טילים, רק לכבות אש. כמה זמן לקח להם לכבות? ועוד עזרה מטורקיה ומכל מיני מדינות, באו לעזור לנו. ומה עלתה בידם? הצליחו לכבות את האש הזאת? עד שחיברו אותה לקח כמה ימים. חצי מחיפה כמעט נשרפה. יערות הכרמל נשרפו כליל, רחמנא ליצלן. והוא רחום מכפר עוון. אז אני שומע אנשים אומרים, הרב, אל תדאג, הצבא שלנו חזק. יש לנו טייסים הכי טובים בעולם. אז יעזור, כוסות רוח למת, אח שלנו גיבור. כל השמיים נחושת. אומר הנביא יחזקאל, כל השמיים נחושת וכל הארץ ברזל. ונתתי את כל העמים לעלות אל ארץ ישראל. כולם באים, כולם נועלים לארץ ישראל. כי הכל זה ירושלים, הכל זה התורה הקדושה. זה מלחמה רוחנית. השטן יצר הרע נלחם בנשמות. לא כל אחד יעבור את המלחמה הזאת. רבותיי, זקני ירושלים, גדולי המקובלים, מדברים שהדברים ממש בקרוב, הכל עומד לקרות ממש. והכל בשנייה, ויקום מלך פרס ויהפוך את העולם. אז חזקו ברוך, ישרפו את כל איראן בעזרת השם בקרוב, אמן. לפני שיחשבו כבר ילחצו על הטילים האלו וישרפו את איראן, אמן. אמן, תגידו אמן, תגידו איך כוח יש לכם, שתבח הבורא בכל העולמות. אבל מה זה יעזור לנו, רבותיי? שרפו את איראן, והם לא ישלחו טילים, ורוסיה לא תשלח טילים, וכל ארצות ערב מה ישבו בשקט? כולם שהאידים רוצים למות, להישרף, מבטיחים להם בתמונות, עזבו שישרפו אותם ויאנסו אותם בעולמות העליונים. גם בעמדיהם, גם בעמדיהם. אבל המלחמה הזאת תהיה מלחמה קשה ביותר. אומר הנביא, כל השמיים ברזל, רבותיי, מכל המטוסים. הימים ברזל, מכל הנושאת מטוסים, כל הסטילים. כולם, רחמנא ליצלן, נוהרים ובאו לך.
אבל מה אומר הקדוש ברוך הוא ונתגדלתי ונתקדשתי לעיני כל העמים? אל תראה ישראל, אל תראה ישראל, כל מה שעשיתי לא עשיתי בסייעתא דשמיא אלא בשבילכם, אומר הקדוש ברוך הוא. הכל עשיתי למענכם, אומר הקדוש ברוך הוא. אבל בסייעתא דשמיא הכל זה למענכם, למי? למי שיזכה בעזרת השם יתברך לעבור את המלחמות, למי שישמור את הברית שלו, למי שיכבד את יום השבת. אח שלי, אתה שומר שבת? ולא, לא, לא, לאט לאט, קשה לי. מה קשה, יא סמוי, יא אדביה? מה היה ככה וככה? מה קשה, נשמה? איפה שקשה לך, אז תתפוצץ ותהיה ככה וככה? מה קשה, נשמה? והוא רבו מחפר המון. כל דבר שקשה לאדם הזה, לא מתמודד איתו. רבותיי, צריך לדעת, חילול שבת מחללי עמות יומת. חילול שבת רק בפיקוח נפש. כמה עצוב לי לשמוע שעדיין לא שומרים שבת. רבנית שומרת שבת, ואלה תשמע לאט לאט, אני רק לא מאשרת. אני לא מדליקה אש, הרב. לא, כל הכבוד שאת לא מדליקה אש, אבל הרבנית. והוא אף הוא מחפר המון, להדליק את האור זה גם אש, לנסוע באוטו זה גם אש, אבל אני לא נוהגת. איך היא אמרה לי, אני לא נוהגת. יפה מאוד, חזק וברוך, זה שמירת שבת. מן ונתיר שבת, אומר הזוהר הקדוש, נתיר אורייתא כולה. מי ששומר את השבת, שבת משמרתו. מן דמחלל שבת, מחלל אורייתא כולה. מי שמחלל את השבת, הרי זה מחולל בר מינן, ואין לו חלק בעולמות העליונים, רבותיי, וזה לא להפחיד, זה מציאות. אמר לי מישהו, אומר לי הרב, למה אתה אומר אין לו חלק לעולם הבא? למה אתה מפחיד אותנו? אמרתי לו, צדיק זה אמת, נשמה. אנשים לא יודעים, כתוב בתורה מחללי עמות יומת. זה לא אני אומר את זה, זה כתוב בתורה הקדושה. סך הכל אני קורא, אני מקריא את מה שכתוב בתורה. אדם שמחלל שבת אין לו מנוחה, לא בעולם הזה ולא בעולם הבא, רחמנא ליצלן. והוא רחום מכפר עוון. רבותיי, וצריך לדעת שהשבת היא תיקון לפגם הברית, לזרע בטלה, תיקון לנידה, לאשת איש, לחילול שבת, כל מה שאדם עשה. התיקון הראשון שאדם רוצה לעשות בחיים שלו זה שמירת שבת. ומי שכבר שומר שבת ויושב פה מרגיש בטוח, וואלה, על הכיף הגרב, אני שומר שבת. אני שואל אותו, אח שלי, אתה לומד הלכות שבת? אח שלנו גיבור, אתה לומד הלכות שבת? אתה יודע מה זה לשמור שבת? מי שלא לומד הלכות שבת, ודאי שהוא לא יצליח לשמור שבת. מה זה הפיקוח נפש? מה זה פיקוח נפש? זה ספק שאדם עומד למות, לא עלינו, לא עליכם. אדם טוען על כאבי בטן חזקים. סתם דוגמה, כבודו שאל מה זה פיקוח נפש. אדם טוען על כאבי בטן חזקים אדירים. כבר מינן כואב לו הבטן, לא מגיב. משהו חזק, מחללים עליו שבת. יכול להיות שזה סכנה, משהו פנימי מסוכן, שלא ימות. אדם מרגיש כאבי ראש חזקים מאוד, חז ושלום, זה לא נורמלי, מחללים עליו שבת. אדם מרגיש כאבי עיניים חזקים מאוד, רחמנא ליצלן, לא עלינו, לא עליכם, מחללים עליו שבת. הגמרא אומרת, השריר של הלב תלוי בעין. ברגע שיש לאדם כאבי עיניים חזקים, סכנה שיקבל דום לב, בר מינן, לא עלינו, לא עליכם. אז בכל ספק, מכיוון שאדם לא יודע, רחמנא ליצלן, אז מחללים עליו שבת. אבל רק בפיקוח נפש, רבותיי, מחללים שבת. לכן אמרנו בשם הזוהר הקדוש, אפילו המילה שבת, אסור להגיד אותה בשירותים. אתה לא יכול להגיד שבת בשירותים. למה? כי השבת שמה דקודשה בריחו. השבת זה השם של הקדוש ברוך הוא. תראו מה זה. ואם אדם מחלל שבת, ואמרנו כמה פעמים הלך להיות עד בחופה בקידושין, הקידושין אלה פסולים. האישה לא נשואה. הזוג האלה לא נשואים. כי העדים שלהם בכתובה מחללי שבת. מחלל שבת לא עולה לספר תורה. מחלל שבת לא מצטרף לעשרה. חס ושלום. יכולים לצרף אותו לעשרה. אבל רק קדיש אי אפשר לעשות חזרה. אם מחלל שבת עומד על הרגליים ורוצה להגיד קדיש, לא עונים אחריו אמן. הלכה בשולחן ערוך. איך אתה יכול להגיד התקדש, והתקדש שמרבה, ואתה מחלל שבת? ששת ימים עשה אדוני את השמיים ואת הארץ. ביום השביעי שבת והי נפש. אז אתה ששומר שבת, אתה העדות שיש בורא לעולם, והוא ברא את השמיים ואת הארץ. אבל אם אדם מחלל שבת, בר מינן לא עלינו, לא עליכם, אז לשלום אין לו מנוחה בעולמות העליונים. והזוהר הקדוש אומר, לת לחולקה בעלמא דעתה. אין לו חלק לעולם הבא, רחמנא ליצלן, בר מינן. והוא רחום מחבר המון.
רבותיי, לא לחכות לאסונות, לא לחכות לצרות, לא להתקשר לרב מוחים, מצאו לאמא את הגידול, מצאו לאבא, לא עלינו, לא עליכם. כמה מקרים כאלה, כמה טלפונים אנחנו מקבלים בכל יום, רבותיי. אתם לא מתארים לעצמכם. הרב יבוא לטיפון נברת שם, הנה ברמב״ם, הנה בלינסון, הנה רעננה, הנה שערי צדק. בכל הארץ, רחמנא ליצלן, כמה זה כואב, והוא רחום מכפר עוון. ואז שאתה בא למשפחה שהם סביב המיטה של החולה, לא עלינו, לא עליכם, שכבר הוא בין חיים לחיים, מוכנים לשמור שבת, מוכנים טהרת המשפחה, מוכנים לברך על מה שאוכלים, הרבנית מוכנה ללכת למקווה, הזוג האלה שחיים בייסור ביחד, מוכנה כבר להתקדש לו. מה קרה? למה? כל דודי דופק. כל דודי דופק, פתחי לי אחותי, רעייתי, עונתי, תמתי, ריבונו של עולם, חתנו, אבינו, פשענו. כל אחד יעשה בדק בית, איפה עבודה זרה, איפה החטאים, איפה הפשעים, איפה העבירות, איפה אין לך על מה שתסמוך בשולחן ערוך, איפה אין לך על מה להישען, אין לך על מה לסמוך בעולמות העליונים, איך הנשמה תעמוד בבית דין של מעלה ותיתן את הדין, ויוליכו את הנשמה למדברות, לדינים קשים רחמנא ליצלן. מה נאמר, מה נדבר, ומה נצטדק, והאלוקים מצא את העוון רחמנא ליצלן. מה יעשה האדם, רבותיי? מה יעשה האדם ביום הקשה ביותר? עד מתי תישאר חרבת אח שלנו גיבור? וואלה הרב, אני מניח תפילין, וואלה תהיה שבת לאט לאט, כמו שאמרנו, יש קליפה של לאט לאט. מה קרה נשמה? מתי לאט לאט? מה אתה חושב, אתה חי מתושלח? היי הצדיק, כמה אתה חי נשמה? ואל תגיד לך שאפנה שני שמה לא תיפנה נשמה. מה אתה חושב, שכל הזמן השעה פתוחה והכל עומד לך? ממש לא. מפורש בזוהר הקדוש, שבו העולם נותן לאדם רמזים, נותן לו מסרים, נותן לו בת קול. פה סימן, שם סימן, הנה עבדת לאדם הסמר, נקרא החולצה. הנה באת לסדור את הדלת, נתפס, נחתך את היצע דם. מה זה כל הדברים הללו? זה בת קול. אנחנו לא גויים. הכל זה מסרים שבורא עולם מוסר אלינו. אפילו התולעת הקטנה הזאת, אומר הבעל שם טוב הקדוש, בשם רבי שמעון ברוך חי בזוהר הקדוש, שגם העלה הזה שיורד ככה לאט לאט ומכסה את התולעת, שלא יהיה לה שמש, היא לא תקבל מכת חושך, לא תקבל כאבי ראש, מכת שמש בר מינן. גם עליה הקדוש ברוך הוא חס, גם על התולעת המסכנה הקדוש ברוך הוא מכסה אותה עם העלה. כך כתוב בזוהר הקדוש. אז אתה מי שאמר והיה העולם שברא אותך, ברוך אלוהינו שפרענו לכבודו, אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו. אתם יודעים איזה השגחה יש עלינו? אי אפשר לתאר איך הקדוש ברוך הוא משגיח עלינו. אבל כשאדם חי כמו גוי בר מינן, אז הוא לא רואה את ההשגחה, חי כמו גוי, הכל פרוע. כשאדם יעשה קצת חשבון נפש עם עצמו, ויהיה לו את הזמן הזה להיסגר בחדר 10 דקות, 15 נשמה, מה אני לא בסדר, איך אני עם האישה, איך אני עם הילדים, איך אני בבית, איך אני בחוץ, איך אני בפרנסה, איך אני בלימוד תורה, איך אני בתפילה, איך אני בשמירת הברית, איך אני נזהר מעוון נידה, איך אני נזהר מגויה, איך אני נזהר בכיבוד הורים. כמה קשה הדין. רחמנא ליצלן, רבותיי, כל אחד רוצה להיות מאושר. יש פה מישהו שלא רוצה להיות מאושר? כל אחד רוצה להיות מאושר. צריך לדעת נאמנה. העושר מסתתר מאחורי התורה והמצוות. קודשא בריך הוא אומר, אתה רוצה ממני, אני רוצה ממך. התורה שלי בידיים שלך והנשמה שלך בידיים שלי. תשמור על התורה שלי, אני אשמור על הנשמה שלך. יצירת הוולד היא ל-40 יום. מתן תורה בהר סיני ל-40 יום. ללמד אותך שהתורה הקדושה היא החיים שלנו. וכל מי שעוסק בתורה מכפרים לו כל עוונותיו. זאת התורה, לה עולה, לה חטאת, לה אשם, לה מילואים, לא צריך שום קורבן. התורתו היא כפרתו, התורה מכפרת על הכל. איך קוראים לך שם בסוף צדיק? אתה כן, אח שלי יקר. איך? חזי? יחזקאל, לא? יחזקאל הצדיק, אח שלנו גיבור. יחזקאל, מה העבירה הכי חמורה בתורה? הכי חמורה ששמעת בתורה. אישה נשואה. אישה נשואה אומר. פגם הברית. פגם הברית. רגע, צדיק, רגע. יכול להיות שאתה צודק, אבל רגע, שנייה. צדיק, נסתר. מה אתה אומר, יחזקאל?
פגם הברית זה לבטלה. הנה אמר פה יש את איש, אמר פה עבודה זרה, מה זה להיכנס לכנסייה, להשתחוות? אבל עבודה זרה זה לא להיכנס לכנסייה ולהשתחוות. אתם יודעים מה זה עבודה זרה? זה הפייסבוקים, זה האינסטגרמות, זה עבודה זרה. זה שיא התומה ושיא הסתרה אחת. אי אפשר לתאר מה האדם עושה לנשמה שלו שהוא נחשף לכל התמונות האלו. כמה צער יש בעולמות האלוהים. ולא צריך להגיע למעלה בשביל לדעת הצער הזה. אדם כבר פה בעולם החשוך הזה יכול להרגיש את הכאב ואת הצער של העבירה והתמדה נצלן. אז הוא אמר, אשת איש, חילול שבת, זרע בטלה. איך קוראים לך צדיק? מיכאל היקר, זה אתה מאיך לחשב שלך? נתי? אנקל היקר. אנקל כבר חתך את הדברים. הוא חכם, רואה שיעורים. צדיק, נסתר. אמר ביטול תורה, רבותיי. עבור ביטול תורה, אמת לאמיתה. שימו לב מה כתוב בתורה הקדושה. מובא להלכה ולמעשה. בסייעתא דשמיא. צריך קצת רצף, רבי. אל תדאג. בסייעתא דשמיא. כבודו ישאל את כל השאלות, אני מבטיח. כתוב בתורה הקדושה, מובא להלכה ולמעשה, ויתר הקדוש ברוך הוא על עוון גילוי עריות, שפיכות דמים, עבודה זרה, ולא על עוון ביטול תורה. עוון ביטול תורה חמור מכל העבירות שבתורה. שימו לב עוד הפעם. ויתר הקדוש ברוך הוא על גילוי עריות, שפיכות דמים, עבודה זרה, ולא על עוון ביטול תורה. איך אפשר להגיד דבר כזה? אנקל, ויתר, מה ויתר? מה, הקדוש ברוך הוא ויתר למישהו משהו? מה זה ויתר? ויתר, אומרים חכמים, קודשא בריך הוא מעריך הפה, מעריך הפיים, אבל הוא גבה דילה. קודשא בריך הוא נקרא מעריך הפה וגבה דילה. הוא לא מוותר על כלום. כל האומר הקדוש ברוך הוא ותרן, יוותרו מעם. קדוש ברוך הוא רחמן. רחמן, אין סוף רחמים. ורזוע, תעמוד מול הים ותראה את כל הים. זה טיפה מרחמי שמיים שבורא עולם מרחם עלינו. אבל פה בעולם הזה, ברגע שהאדם ייפטר מן העולם, אין שם רחמים. זה מפורש. בראשית חוכמה, רבי משה קורדברו עליו השלום, היה לו תלמיד שנקרא רבי אליהו דבידש. בעל ראשית חוכמה, והוא כותב מפורש למעלה, אין רחמים בעולמות העליונים. אדם עשה עבירה שלי, עשית תשובה. נכשלת עם אשת איש. הלכת לרב, הרב אני רוצה תיקון, כן? הלכת לרב לבקש תיקון, לא עשיתי תיקון הרב. עשית תשובה, לא עשיתי תשובה. נכשל בנידה, חז ושלום על החבר, נכשל בעבוד זרע בטלה בר מינה, נכשלתי ונכשלתי, כל מיני עבירות. עשית תשובה שלי? אדם לא עשה תשובה. אדם לא עשה תשובה, הוא פתוח בשמיים. פתוח, רחמנא ליצלן. כל זמן שאדם לא עשה תשובה, בעל עבירה, אם ייפטר מן העולם, לא תהיה לו מנוחה בעולמות העליונים. השתבח הבורא בכל העולמות, גדל והתקדש שם רבה. אדם בעל עבירה, רחמנא ליצלן, ולא עשה תשובה, בעל עבירה, רחמנא ליצלן, אין לו כניסה בעולמות העליונים. רבותיי, דבר אחד, כל אחד יתחזק מאוד מאוד, ביותר, דעת תורה. נכשלת בעבירה, תקשר לרב, הרב, נכשלתי באלף בית. נכשלתי בחילול שבת. נכשלתי בכיבוד הורים. נכשלתי בעוון זרע לבטלה. נכשלתי בחילול שבת. נכשלתי בנידה. נכשלתי עם הגויה. אני רוצה לעשות תשובה. איך עושים תשובה? איך עושים תשובה? פה עם הכובע, אח שלי היקר, פה אתה, איך עושים תשובה? אדם נכשל עם הנידה. איך עושים תשובה שלי? איך קוראים לך? כן. מיכאל? מיכאל, איך עושים תשובה? אדם נכשל בעוון נידה. מה התיקון שלו על פי הזוהר, על פי הגמרא, על פי שולחן ערוך? מה אתה אומר? כלום. שאלה פשוטה, תגיד לי. יש ספר, מיכאל היקר, יש ספר שקוראים לו לשון חכמים. ספר של הבן איש חי. מי שרוצה כרטיס כניסה לגן עדן, צריך להיזהר לקנות את הספר הזה. מיכאל, יש לך את הספר הזה בבית? יש לך ספרים בבית? השתבח הבורא בכל עולמות. מיכאל, ספר לשון חכמים עולה
45 שקל, 45 שקלים. שמה כתוב תיקון לעוון עידה, זונה, גויה, זרת בטלה בר מינן, חילול שבת, אשת איש, חס ושלום אדם שנכשל במשכב זכור בר מינן, כל מיני עבירות, רחמנא ליצלן. שמה יש את כל התיקונים. זה הכרטיס כניסה על פי הזוהר הקדוש, רבי שמעון בר יוחאי. אדם נפל עם הנידה, יתענה יום אחד, כמו עם הכיפורים, לילה ויום, יעשה את כל סדר הלימוד, פדיון צדקה, לפעמים גם שחיטת תרנגול גם צריך, יבוא אדם ויכפר על אדם, באשת איש צריך שחיטת תרנגול. אדם שהלך עם אשת איש בר מינן, אומר הזוהר הקדוש, המיטה מרחפת מעליו, הזוהר הקדוש אומר, השטן רוקד עליו. אדם שהולך עם אשת איש בר מינן, אדם שלא עשה תשובה, אדם שנכשל עם הגויה בר מינן ולא עשה תשובה, השטן מרחף מעל ראשו. לא יודע, שמעתי מישהו אמר לי, יש איזה מישהו אמר לו, הרב, אתה הולך אליו, אתה אומר לו, נכשלת עם אשת איש, הוא מוציא מלח, שם לך את זה על הראש, אומר לך, זהו, חזק וברוך. מיכאל, שמעת על זה פעם? ששמים מלח על הראש? אני אומר לכם משהו, רבותיי, לכל מי שעשה את זה, לכל מי שעושה את זה, אין דבר כזה בעולם, זה סתם מצאת היצר הרע. אין רב בעולם שישים עליך מלח ואתה מתוקן מאשת איש או מגויה. זה בדיחה אחת גדולה, אין דבר כזה בעולם. אין תיקון כזה, לא ראיתי באף מקום דבר כזה, רבותיי, ששמים על אדם על הראש שלו מלח וזהו מתוקן מהעבירה הזאת. אם זה היה ככה, היינו הולכים למכולת, קונים איזה 5 קילו מלח עבה ושופכים את זה על הראש לשם. מה השטויות האלה? מה הבנים האלה? יש מישהו שעושה את זה, יש איזה מישהו עוד מקובל, עוד מקובל, לא יודע מה. אין דבר כזה בעולם, רבותיי. והלכו אחרי העבד ויבלו. אין דבר כזה כתוב לשים מלח על הראש ואדם מתוקן מעוון גויה. שלא יבלבלו ולא חס ושלום יטעו אתכם בדבר הזה, בתיקון הזה. ספר לשון חכמים מביא את כל התיקונים. תעבור שם על התוכן, תעבור על התוכן ותראה דבר דבר, עבירה עבירה, ותראה בסייעתא דשמיא, כל מה שפגמת וקלקלת, כל מה שפגם וקלקלת, הכל כתוב שם, איך לעשות תשובה. לא עלינו לא עליכם, אדם שפגם וקלקל, בפרט בצניעות והיסוד, אצל האישה זה הצניעות, אם היא נכשלה עם גוי, אם היא נכשלה בר מינן שהייתה נשואה, אם היא נכשלה בר מינן בנידה, בר מינן, בעוון זרת בטלה בר מינן, גם אצל אישה זה שייך. לכן הבן איש חיים מזהיר שאישה תיזהר מאוד בקריאת שמע של המיטה, ותיזהר מאוד לתקן את עוון הנידה, כי אם לא אין מנוחה בעולמות העליונים, רחמנא ליצלן. על הכל צריך תשובה. אני אספר לכם מעשה אמיתי שאני אספר אותו הרבה בדרשות. רבי יצחק כדורי בתעופה, כולם שמו, נכון? רב כדורי, ירושלים, קודש קודשים. הרבה אלמנות באות לאבא, ככה אומר לי רבי דוד כדורי, הבן שלו, של רבי יצחק כדורי. אומר לי, הרבה אלמנות באו לאבא ואומרות לו, אני חולמת את בעלי בא בלילה, נובח כמו כלב, כולו בלוי סחבות, שחור, כולו פיח, שורפים אותו בעולמות העליונים. זה אמת לאמיתה, רבותיי, כן? והוא אחר מחבר אבות, שאדם יהיה לו קצת יראת שמיים, שיהיה לו יראת חטא, שיבין מה עושה. אישה שלא הולכת לטבול במקווה, שהיא תבין מה היא עושה לבית, זה לא רק שהיא גורמת לעצמה, גם לבעלה, גם לילדים, זה טהרת המשפחה. מקווה מידה זה טהרת המשפחה. ברגע שגבר חי עם אישה והיא לא טובלת במקווה, רחמנא ליצלן, אין לו ברכה, ברכה רחוקה ממנו, הקללה לא תיפסק לביתו, לא עלינו לא עליכם, חס ושלום. הרב, אל תגיד את זה, חס ושלום. מה חס ושלום? זה לא אני אומר את זה, דברים מפורשים בזוהר הקדוש, פרשת שמות דף ג'. אמר רבי שמעון בר יוחאי, קלטת את אחיה שחיטה מעלמה. שלושה מרחיקים את בורא עולם מהבית שלהם, שלא ישחי האור, השכינה, הפרנסה, הבריאות, ההצלחה של האדם, השמחת חיים של האדם, שהילדים לא עליהם חרדות, שהבעל יהיה לו פרנסה ויישוב הדעת, שיש שלום בבית, שלום בית, רחמנא ליצלן, איזה שלום בבית, רחמנא ליצלן. וכל זה בארון הנידה בר מינן, כל זה בארון הנידה. גבר יודע את הדברים ומושך, משקיט אותם. לא, אני מניח תפילין, בסייעתא דשמיא מניח תפילין, אני שומר שבת, משתדל, חזק וברוך. מה עם טהרת המשפחה, נשמה? כל זמן שהרבנית לא טובלת, חס ושלום מפורש, אין אישה בנידה טומאתה
לא תקרב. אחרי עת תיקרת, הנפש ההיא מהמר. לא יהיה לאדם מנוחה בעולמות העליונים. אז אומר רבי דוד כדורי, הבן של רבי יצחק כדורי, נשים אלמנות באו לאבא, והיא חולמת את בעלה בלילה. 3-4 פעמים בלילה. היא חולמת את בעלה שהוא בא בחלום, ככה כולו שרוף ונובח עליה כמו כלב. היא אומרת לו, הרב, אני לא מבינה למה. חיבסתי, גייצתי, עשיתי, עולם ומלואו. הבאתי לו ילדים לעולם. השם עדי שלא בגדתי בו. מה הוא רוצה ממני? שימו לב רבותיי, מה אומר לרבי יצחק כדורי. אומר לה, בינתי, ביתי היקרה, לא טבעת במקווה, שרפת לו את הנשמה שלו. בעולם הזה אדם לא מבין כל כך. אם יש שאלות להרים את היד לשאול, כן? בעולם הזה אדם לא מבין. מה קרה הרב? ב4 ימים, 5 ימים איתה, אז זהו, אני לא מתקרב אליה בזמן הזה. עד שהיא לא מתקלחת בנקייה, אני לא מתקרב אליה. אח שלי, אין שום הבדל. על פי התורה אין שום הבדל. יש דם, אין דם, זה לא משנה כלום. אישה לעולם מתאומתה, אפילו אם תשפוך עליה כל מימות שבעולם, אומר הזוהר הקדוש. זה לשורו של הרמב״ם. זה הזוהר הקדוש, זה הגמרא. עד שהיא לא תיכנס למקווה של 40 סיעה. וסיפרנו על הרבה בנות שבאו בסיאנס, שנפטרו בגיל 24, בגיל 20, בגיל 30, בעוון עידה, אתה שואל אותה למה? תמר בתלונה מתל אביב, זיכרונה לברכה בסיאנס. תמר, איך נדרס למוות? מה העונש שלך? היא כותבת עידה. בסיאנס בעיניים שלי ראיתי. זה היה באיזה חדר בבית זוהר, לא עלינו לו עליכם. שלא נדע את זה. היא כותבת בעוון עידה. מה בעוון עידה? עוון עידה נדרסה למוות? היא כותבת מפורש חף רש תו כרת ונחרטה הנפש ההיא מהמאה. אין לאדם מנוחה לא בעלמדי ולא בעלמדעתי. לא יודעים למה מחלות, למה אסונות, למה צרות, למה תאונות, למה גירושים, למה רחמנא ליצלן ילדים חולים לא עלינו לא עליכם בר מינן. זה בעוון עידה, בעוון זרע לבטלה, בעוון חילול שבת, הלוואות בלבית, לא מכבד את ההורים, אמא בוכה, כל זמן שאמא שלך בוכה אותי לא יום אחד, נשמה טובה. זה לא אני אומר את זה, זה הזוהר הקדוש. מי שנותן לאמא שלו לבכות ומצער אותה, אין לו, לא יראה אור יום אחד, רחמנא ליצלן. כל זמן שהאמא בוכה ואמא מצטערת, הילד מת, בר מינן. מת, תרתי משמע בר מינן. גם בנפש, גם בפרנסה, גם בזוגיות. שאם לא יודעים למה מתעכב להם. הייתי באיזה בית, יהודי יקר, הביא אותי שם, דיברתי קצת דברי תורה, ראיתי אותו, הוא מדבר לאמא שלו, והוא רחום מדבר, המון הזדעזעתי. ומתעכב לו הפרנסה והזיווג, הוא הביא אותי לבית, כדי שיפתחו שערים. ואני רואה אותו, רחמנא ליצלן, איך הוא בז לאמא היקרה שלו, איך האמא מצטערת, כמה הוא מצער את האמא שלו, רחמנא ליצלן. אמרתי לו, צדיק, נשמה, אתה לא צריך שאני אבוא לפה לשיעור תורה, כדי שיפתחו שערים. תכבד את אמא, זה כמו אלפי שיעורי תורה. תדאג שאמא שלך תהיה מאושרת. תדאג שאמא תהיה שמחה. תדע שאמא תברך אותך, תדאג תמיד לשמוע את הברכות של אמא ותענה אמן חזק. הברכות של אמא על הבן זה יותר מהאדמו"ר הכי גדול בארץ ישראל. מבינים מה זה ברכות של אמא? מה זה ברכות של אבא? כך אומר הזוהר הקדוש. אין מחיצות, זה ישר לנשמה. זה ישר נכנס לנשמה. אין קטרוגים, אין מניעות, התפילה ישר עולה לפני בורא עולם. תפילה של אמא על בן, שם ישיר חכם תמיד נוריד את הראש לפני אמא. אמא אפשר ברכה בבקשה. נשק לה את הידיים, תכבד אותה, צמח אותה. תוציא כמה שקלים, שים לה שיהיה לה כסף. תרוץ, תקנה לה דברים שמצמחים אותה. תעשה תשובה על כל מה שציירת את אמא. על כל מה שגרמת לאמא לבכות, תעשה תשובה. כל מה שציירת את אבא שדיברת אליו כמו איזה עבריין, עומד מתוח, נמתח, מדבר כאילו מדבר עם איזה ערבי באגף. כשאתה בא חבורים בכל העולמות, הוא מדבר לאבא שלו. כנס, כנס הביתה, יא. איי, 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 זה אמרנו מאור החיים הקדוש. אבי חיים ונעתה, זכותו יגן עלינו, אמן. מאור החיים הקדוש, יש מקום על השמש. יש מקום על השמש. ששם שם מניחים את הנשמות שלא כיבדו את ההורים שלהם. מישהו מבין מה זה הדינים על השמש? מישהו יכול להבין מה הנשמה סובלת? מי שלא מכבד את ההורים, זה מפה על השמש. כך אומר רבי חיים בן עטר על השלום.
וחידושיו על התורה הקדושה, על פי הקבלה. שנבין מה זה כיבוד הורים רבותיי. אדם רוצה להיות מאושר, רוצה להיות מאושרת. ככה מדברים לאמא, ככה מנהגים לאמא. תכיני לי, תעשי לי, הוא בדרך למקלחת, מעיף את המשנה, מכנס לשם, החוצה לשם. עוד מעט תעבור הפיליפינית, תרים אחריו, תכין את זה, תעשה את זה. מצווה עליה, אומר עליה, גוזר עליה. חזק וברוך. ואז לא מבין למה לא מסתדרים דברים. למה יש בעיות בפרנסה? למה יש בעיות בבריאות? למה הזיווג מתעכב? כי אמא יש לה קפדה עליך. אמא מקפידה עליך, אבא מקפיד עליך. תראה לחברים, הוא רץ מסוף העולם עושה סידורים. רץ מסוף העולם לסוף העולם. למה? שיגידו שהוא בחור טוב. ראית את זה מיד בחור? ראית מה עשה? ראית מה ככה? הוא צ'בריך, הוא חתם עליך שאתה מלשיני, ככה וככה. קדוש בחור חתם עליך שאתה ככה וככה. אז מה בחור, לא בחור, איזה בחור? חוץ מזה, אדם שלא מכבד את ההורים יכול להיות בחור בכלל? מי שבז למי שהביא אותו לעולם, יכול להיות חבר טוב? יש דבר כזה בכלל? באיזה ספר זה כתוב? שלנו גיבור, איפה יש דברים כאלה? רוצים לדעת מי זה חבר טוב? קודם כל מכבד את המשפחה. קודם כל כבוד לאמא, לאבא. אני אומר לכם, נאמנה, איך שאתם רואים אותי, ככה אני מתכופף, נשק לאמא שלי את הרגליים. אני בא אליה הביתה, אני מתכופף, הנה המקום הקדוש הזה, התגדל והתגדל של הרבה. אני מתכופף, נשק לה את הרגליים, לא את הידיים, את הרגליים. היא אומרת, תראו, אני אומרת, די, בבקשה, כפה, אני אומר להם, החיים שלי, אני מבקש מילה על הכל. חיים שלי, אני אוהב אותך. לאף כל מי שנמצא, דודי, משפחה, לא משנה מי. תגיד לו, אתה משוגע, תגיד לו מה שאתה רוצה. עזבו שכולם מתפעלים מזה. כיבוד הורים, אין עיקר הדין. זהו, יצאת ידי חובה, אח שלי. עשית ברכת המזון, יצאת ידי חובה. וכיבוד הורים לעולם לא תצא ידי חובה. כמה שלא תעשו, לא תצאו ידי חובה. והזוהר אומר, כל המרבה, הרי זה משובח. כל מי שירבה לכבד את אמא כמה שיותר. כל מי שתכבד את אמא שלה, היא תזכה לילדים שיכבדו אותה. ואני מעיד את זה על אבא שלי, זכרונו לברכה. הייתי מנשק לו את הרגליים, מראה לי כפרת משכבו. מנשק לו את הרגליים. מוריד את הראש, לא מסתכל לו בעיניים בכלל. סיימתי לדבר איתו, אני לא נותן לו את הגב. לא סותר את דבריו. מה שהוא אומר, אני אומר אמן. יעידו שמיים וארץ. אז באמת סקרן אותי למה אבא שלי זכה לילדים שיכבדו אותו. אז שאלתי אותו, אמרתי לו, אבי מורי עטרת ראשי, למדנו רבנו. תראו איך אני מדבר איתו. למדנו רבנו, אבי מורי עטרת ראשי. אבא, איך זכית שאני ואחותי רחל, שתחיה לכבד אותך ממש? לא לתת גב, לא לסתור את דבריו, לא להסתכל לו בעיניים. רק הוא תזוזה, רוצה משהו, זה כבר לידו. אם אני הבנתי מה הוא רוצה, זה לידו. גם אם לא הבנתי, אני אנסה להביא את זה לידו. שתבינו מה זה כיבוד הורים. וזה כלום. זה עדיין כלום. בשמיים. רחמנא ליצלן, מה זה כיבוד הורים? אז הוא אמר לי, רבי מנחם, תדע לך, שאלת אותי למה זכיתי שהילדים שלי יכבדו אותי? אמר לי, רבי מנחם, תדע לך שהייתי קטן. כך אבא אומר לי, זכרונו לברכה. אומר לי, שהייתי קטן, אפילו לא הייתי מגיע לכיור לשטוף את הכלים, הייתי הופך סיר, הייתי עומד עליו, הייתי שוטף לי עם הכלים, בתור ילד קטן. וכל החיים שלי כיבדתי אותה. היה לה צער, הייתי יושב ובוכה. צער של אמא. אבא, כל העולם הבא של האדם כיבוד הורים, רבותיי. עד כדי כך שהגמרא אומרת מפורש, אשרי מי שלא ראה אותם. בואו נעמיק רגע שנייה קצת, בואו נבין את הדיבור הזה. אשרי מי שלא ראה את ההורים שלו. כך אומרת הגמרא בקידושין, למד א', למד ב', כמה דפים מתפרסים על כיבוד הורים. אביי אומר תיתי לי, תיתי לי אשראי לי. למה? אביי אשר בך ירוחם יתום. זאת אומרת, הבעיה היה יתום. כשאימא שלו הייתה בהיריון, אבא שלו נפטר מן העולם. כשאימא שלו ילדה אותו, היא נפטרה מן העולם. אז הוא אמר, תיתי לי, אשראי שמעולם לא נכשלתי בכיבוד הורים. אז חכם אחר אמר לו, אבל אין לך את השכר של כיבוד הורים. אמר לו, אני לא צריך את השכר של כיבוד הורים. לא צריך, לא מדופשך. לא מוקצך. לא את השכר ולא את האיסורים. רבי יוחנן אמר, תיתי לי, גם אותו דבר. גם היה יתום. מאבא ואימא. אומר מרן עובדיה עליו השלום בן גורג'י, הזכותו יגן עלינו אמן. פוסק להלכה. אדם שלא מסתדר עם ההורים שלו, מוטב שיאסוף את הדברים שלו וילך ישן על ספסל ברחוב. שימו לב מה אומר עליו. הוא כמה זה עמוק.
יאסוף את הדברים וישן על ספסל ברחוב. יאללה, הרב, כפרה עליך, על מה אתה מדבר? זה הלכה לשמה. מי שאימא יותר מדי קפדות, אבא קפדות, בבית ויכוחים, עניינים וכולי עם ההורים, מוטב שתיקח את הדברים, לך תצא בחוץ, לך תזכיר דירה, לך תעבוד, תקנה, תעשה, לא יודע מה. אל תישאר ליד ההורים במצב כזה. כמובן תעשה הכל. כל הזמן, גם אם האבא לא שומר תורה ומצוות. יש מישהו שהוא חשב, אם אבא שלו לא שומר שבת, אז מותר לו לא לכבד אותו, מותר לו להתנהג אליו חד ושלום, בביזיון וכולי, אוי ואבוי. אז מה אם אבא לא שומר שבת? זה אבא שלך ואתה מחויב לכבודו. כל מה שאמרו, אם אבא אומר לך תחלל שבת, אז אל תשמע לו. איש אמו ואביו תירא עובד שבתותיי תשמעו. אומרת הגמרא, למה סמוכים? למה סמך איש ואביו ואמו תיראו? איש אמו ואביו תיראו ועד שבתותיי תשמעו. למה סמך זה לזה? ללמדך שאם אבא אומר לך תחלל שבת, אז אסור לך לשמוע בקולו. כי גם אבא מחויב על כיבוד שבת, על כבוד שבת, על שמירת שבת. רבותיי, אני אומר לכם נאמנה, אתם לא מתארים לעצמכם כמה חסום לאדם בעולם הזה על כיבוד הורים. אתם לא מתארים לעצמכם. אני רואה אנשים שומרים תורה ומצוות קלה כבחמורה. כיבוד הורים לא נזהרים. תראה איך היא מדברת לאמא שלה. תראה איך היא מדברת לאבא שלה. כאילו זה איזה אחד מהרחוב. אבא בוא רגע בוא לפה בוא. אבא בוא רגע בוא לפה. אבא נכון שזה ככה וככה? נכון? לא לא לא, אתה לא אומר את האמת, אתה לא... לא נכון, זה שקר. מה שאתה אומר אתה משקר. פשטות, כמה אומרים לא אומרים שקרן? אמא את שקרנית, אבא את השקרן. אתם יודעים מה זה? זה איסור זה? על המקום אתה אוכל סטייק חזיר לשם. איסור דאורייתא. מצוות עשה מן התורה, עשה ולא תעשה. חמורה שבחמורות. אומרת הגמרא אבימי, אחד מהאמוראים שהביא לאבא שלו לשתות וביקש לשתות מים, הביא לו לשתות, מה קרה לאבא? נרדם. אז הוא נשאר ככה ליד אבא שלו. אומרת הגמרא, הוא עמד 3-4 שעות עד שאבא שלו התעורר, אמר לו תודה, לקח את הכוס שתה. אבא שלו נרדם, והלך להביא לשתות. חס ושלום פתאום התעורר, לא ימצא את השנייה, הוא ציווה עליי להביא לו לשתות. מה אם הוא מתעורר והוא לא יראה את הכוס מים, מה יהיה עליי? חכם שומע רק את העקבים של אמא שלו, הוא כבר קם, מסתדר, רואה שהוא יקבל את אמא שלו כמו שצריך הכל. שומע את העקבים של אמא, אני סוגר את המפתח, נותנת עוד סיבוב על המנעול. נעקב אותה קצת, רק נסתדר פה, נסיים פה את הסידורים וכו', רחמנא ליצלן. כל מה שאדם איזה סימנים של משיח, שתדעו לכם. הגמרא בסנהדרין, הגמרא אומרת אחד מהסימנים, זה בת שקמה באימה, רחמנא ליצלן. בן שקם באביו. רואים איך הילדים מכבדים? זה אחד הסימנים שהמשיח פה, הגאולה פה, רחמנא ליצלן. ומי שלא יזכה, מי שלא יזכה, וזה המלחמה. זה מה שחזרנו ואמרנו בסייעתא דשמיא קצרים. רציתי לשאול משהו. תגיד איך... בבקשה. איך נראה אלוהים? ילדה, איך? חכם שואל איך נראה הקדוש ברוך הוא. חזר אמרו אין לו גוף, אז הכל ברוך הוא. כן, בסייעתא דשמיא. כן, בסייעתא דשמיא, חז"ל אמרו, אין לו גוף, ואין לו דמות הגוף. חס ושלום לצייר את הקדוש ברוך הוא לצורה. חס ושלום. לית מחשבה, תפיסה בכלל. זה אומר, אליהו הנביא זכו לטוב. לא שואלים על הקדוש ברוך הוא. איך אמר אותו חכם קודשא בריחו, בסייעתא דשמיא, שיחק שמש בטבריה. אתה לא רוצה להניח תפילין? אתה לא רוצה לשמור שבת, לא לך אני אומר את זה. לא בא אחד בתימוצים, איפה היה הקדוש ברוך הוא לפני בריאת העולם? איפה, מה עושה הקדוש ברוך הוא? איך נראה חס ושלום וכולי? לא שואלים שאלות כאלו. למה? כי לית מחשבה תפיסה בך כלל. אין מחשבה יכולה לתפוס באור אין סוף. למי שאמר והיה העולם, האל הגדול, הגיבור והנורא. מה זה הגדול? אליהו הנביא אומר גדול מכל הגלקסיה כולה. כל הבריאה כולה נמצאת בקדוש ברוך הוא. לית אתר פנוי מיניה. הוא המקום ברוך הוא. גדול, גדול יותר למעשה בראשית. כן, אז אי אפשר לתפוס, אתה יכול לתפוס. תגיד לי יתוש יכול לתפוס בינינו את השיחה שלנו? יכול? יתוש יכול להבין אותי ואותך מה אנחנו מדברים? אצלתי, לא אני אומר את זה, זה הבעל שם טוב הקדוש. אתה לא ענית לי שאלה שלי. אז אני אומר שכבודו שאל, כבודו שאל, כבודו שאל. אין גוף, אמרתי אין לו גוף ואין לו דמות הגוף.
אם יהיה גוף, לא אלוקים נשמה. רגע, הוא לא בן אדם? לא, חס ושלום. אין סוף, בעל הכוחות כולם, תקיף, בעל היכולת, הוא בעל הכוחות כולם. אלוקה שלנו בחר בנו מכל העמים, נתן לנו תורתו, ציווה עלינו על המצוות, בחר בנו מכל העמים, קידש אותנו לו לעם, מלך העולם. גם בעל מדעי, גם בעל מדעי, גם בעל הגופים, בעל הנשמות. אין מי אומר לו מה תעשה ותפעל, בעל היכולת, בעל הכוחות כולם. אני הייתי מת, אולי זה יעזור לך. כבודו תחף למשהו, אני אתן לך קצת תשובה. אני הייתי מת, אני הייתי מאבטח יהלומן בבלגיה בחוץ לארץ. בן אדם ירה במחסנית. קיבלתי כדור בריאה מצד שמאל, קיבלתי מצד ימין, באתי לרוץ, נפלתי ברצפה, שם לי את הכלי בראש, בן אדם לוחץ, לא יוצא כדור. נפל לידי, פצוע קשה. ירינו אחד בשני. בחוץ לארץ בבלגיה, אתה יודע איפה זה בלגיה? חזק הוא לא, באנברבן, יודע איפה אנברבן? בריסל, בלגיה. בקיצור, כאבים תופת, אמרתי, שמע ישראל, אדוני אלוהים, אדוני אחד. כמה דקות, שתיים, שלוש דקות, לא יודע להסביר כמה, התנתקתי מהגוף. יצאתי מהגוף, אני מרחב בגובה של 2 מטר. לערך. הכל מלא אור, כאילו הכנסת אותי לתוך מנורת פלורוסנט. הכל לבן, אבל חזק, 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 מאוד מאוד. אני רואה את כל החיים שלי רצים, אופנועים, סוסים, ים, מועדונים, כל מה שעברתי בחיים, אני רואה את הכל רץ, סרט נע. הכל בתוך האור. אני שומע צרחות, צעקות. אבא, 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 חזק, חזק, זה נכנס בתוך תוכי חזק. אני מרים את הפנים להסתכל מה זה הצרחות, אני רואה מלא פנים, מלא מלא מלא, כמו שמסתכלים בתוך הים ורואים להקה של דגים, מלא מלא. אני רואה להקה של ילדים, תינוקות, מלא ילדים, פנים, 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 למעלה, למטה, למעלה, וצרחות, צרחות, צרחות, דברים מתנפצים, צעקות, נשים מייללות, כל מיני רוח זנונית, בר מינן, כל מה שאדם הולך לפרוצות, זונות, וכל זה מכילה מגבותכם, כל מה שאדם נכשל בעבירות, כל בחורה שלא שמת לה טבעת ולא קידשת אותה, זה עבירה, זה איסור חמור, נברא מזה רוח זנונית. רוצה אישה, קדש אותה. קדש אותה, היא תלך למקווה, טהרת המשפחה. זרע לא נגמר בחוץ. זרע הולך בחוץ, מיליארדים של נשמות. צועקים ובוכים ומייללים, אבא, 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 ואני לא אבא. אבל זה בסיטואציה שם באילת, זה בתל אביב, זה בספרד, זה בקוסטה ריקה. כל מיני מקומות שאדם הולך ופוגם ברית, רחמנא ליצלן, הכל זה מרחף מעל הראש שלו. ברגע שאדם ייפטר מן העולם, כל הלהקות, להקות מיליארדים של זרע לבטלה. כל זה ירדוף אחרי הנשמה במינה. למי שלא יעשה תשובה, כמו שאמרתי, יש ספר שקוראים לו לשון חכמים, לבעל הבן ישראל הרבה מנוסף חיים, תיקון לעוון זרע לבטלה. זה התשובה. מי שיבוא יתחיל לבלבל איתי, אבל הרב עובדיה פסק, שמי שלומד תורה, לא צריך את התיקון הזה. לא צריך את העניות. למתח שלי היקר, אם אתה לומד 8 שעות, 10 שעות ביום, יש לך בשר של תורה, שנים אבל, לא פעם כן פעם לא. לומד שנים, בן תורה זה נקרא. בן תורה, תורתו אומנותו, מי שיושב ולומד תורה, חזק וברוך רבי יצחק. יש לך תורה 8 שעות, 10 שעות, אתה לא צריך לשאול חכמים. מספיק לך יביע עומר, מספיק לך את התשובות של מרן. אבל אם אין לך 8-10 שעות, מה אתה אומר לי, הרב עובדיה אומר, לא צריך תעניות בתור הזה. לא צריך תענית לתקן בתור הזה למי שלומד תורה. אבל מי שמחר בטל ברחובות, זה עובד, עובד על האנשים, תסתכל כל היום בחוץ, כמו איזה מטרה, תסתכל על כל העולם, לא תטור אחרי לבותכם ואחרי עיניכם, פוגם ברית, אינסטגרמות, פייסבוקים, נכנס בכל הגיהינם הזה, בכל המסכות האלו, ודאי הנשמה נקרעת בתוך גופו של יהודי, ודאי יש צער גדול בעולמות העליונים, אתה צריך לעשות תיקון, אז ודאי אתה צריך את התיקון של לשון חכמים של הבן ישראל הרבי יוסף חיים. ותכף תשמעו את הבן יוסף חיים שאני ראיתי אותו למעלה בעולמות העליונים. הבן שלי קוראים לו בן איש חי, ככה קראתי לו בברית. אני הייתי מוהל, מי העין הרב בן פורת יוסף, הרב רבי יעקב חיים סוף וראש ישיבת כף החיים, הוא היה סנדק. מלתי, חתכתי, אומר לי, יקרש פה בישראל, אמרתי לו בן איש חי. אומר לי, מה? אמרתי לו בן איש חי, זה דין יסוד העולם. זה שם גבוה, יגדל, יהיה בתלמוד תורה, יגידו לו בן איש חי, תביא את הבן איש חי, שלא יתבייש. אמרתי לו, הרב, יתבייש, לא יתבייש. בזכות הבן איש חי ירדתי לעולם הרב, אני חייב את זה לבן איש חי. רבי יוסף חיים אמר לי, אם זה ככה, חזק וברוך. תקשיבו טוב, אני אומר לכם, רבותיי, הייתי מרחב באוויר מעל הגופה. אני רואה את כל החיים רצים, אופנועים, סוסים, ים, מועדונים, כל מה שעברתי בחיים.
כל מעשה רע בספר נכתבים אלה טוב ונרב על הכל היו מביא במשפט. סוף דבר הכל נשמע את האלוהים ירא ואת מצוותיו שמור. כי זה כל האדם. מה זה כל האדם? בנגים, קריסטל, מועדונים, בילויים, חופי ים, לא נשמה. כלום נשמה. אתה יודע מה זה כל האדם? ביצחק, מה זה כל האדם? תורה ומצוות ומעשים טובים. זה כל הנשמה. בת ישראל, העולם הבא שלה זה הצניעות. בת ישראל רוצה לדעת המצב שלה בעולמות העליונים, תסתכל במראה. תעמדי מול המראה, תגידי לעצמך, אני צנוע או לא צנוע? איך אומר הבעל שם טוב הקדוש? כל אחד יש לו מידת האמת בלב. בלב יש נקודת אמת. אישה יכולה לעמוד מול המראה ולדעת אם היא צנועה. היא יודעת, אם היא פרוצה היא יודעת, אם היא צנועה היא יודעת. אז שהיא יוצאת בחוץ לא צנועה, היא תדע שהמצב שלה בעולמות העליונים לא טובים. המצב שלה לא טובים, חס ושלום, ככה היא נפטרת מן העולם, לא עלינו לא עליכם, אלא מנוחה בעולמות העליונים. ברוך הוא מכפר עוון. אם היא תהיה בתשובה ותהיה צנועה, זה מה שהיא צריכה. צניעות ושבת. תתחתן, מקווה, טהרת המשפחה. זה כל העולם הבא של האישה. בקיצור, רבותיי, אני מרחב באוויר, בתוך מובלעת של אור, אני מסתכל מלמעלה, אני רואה את הגופה שלי בתוך שולית של דם. אני מסתכל, אני מנסה להבין מה רואה את מה, איך אני מסתכל על הגופה, אני לא מול המראה. ולאט לאט אני מתחיל להבין שאני מת ונוריתי למוות. ואני מסתכל על עצמי, אני רואה את עצמי כולי אור. הכל אור, אני מסתכל, אני רואה כפות ידיים, ככה כמו שאני אומר לכם, רבותיי. ויש לזה סמוכים, ראיתי גם בזוהר הקדוש, גם בבן איש חי. לבן איש חי יש לו ספר שנקרא בן איש חי. ושם הוא כותב, איך שהאדם נראה בעולם הזה, כך הוא ייראה לעולם הבא. יש לך זקן, יהיה לך זקן בעולמות העליונים. יש לך פאות, זה נקרא דיוקן דלעילה. הזקן והפאה זה הצורה העליונה. ככה צריך לראות יהודי. יהודי זה פאה וזקן. ככה צריך לראות יהודי. מה הרווחת בזה? מה אכפת לי? כולם יודעים שאני יהודי. עשו לי ברית מילה אח שלי. נכון, שכדי ישן את צבא מרע למילה. אבא ישב סנדק, ברוך השם הרב ירח על הכוס, קורא את הפרים, הכל דבש. מה אכפת לי בשמיים, ידעו לו, ידעו בורא עולם יודע שאני יהודי. אומר הבן איש חי הקדוש, איך שאתה נראה פה, ככה תראה למעלה. כשהנשמה יוצאת מהגוף, היא מקבלת גוף זך רוחני, איך שאת נראית פה, ככה תראה למעלה. אם את צנועה פה, תהיה צנועה למעלה. אם את לא צנועה פה, לא תהיה צנועה למעלה. ואז חד ושלום נדבקים בכל מיני רשעים וכל מיני וכולי. אז איך שהאדם נראה פה למטה, ככה יראה למעלה. רבותיי, אני מסתכל, אני רואה כפות ידיים. ממש ככה, אני מסתכל על עצמי, אני רואה את הידיים, את הזרועות, אני רואה את הרגליים, אני רואה את הגוף, אני יודע שיש לי פנים, כולי אור לבן, הכל לבן, אני מסתכל, אני רואה את הידיים. אני מנסה לגעת ביד, והיד עוברת ככה. אבל יד בתוך יד, זה נכנס ועובר, כן, בצורה כזאת. מנסה לגעת ביד, והיד עוברת, אני לא מצליח לעצור את זה, אני מנסה להרגיש מה אני. זאת הנפש, זה הרוח. זה הרוח שבורא עולם נפח בנו. אלוקיי, נשמה שנתת בי תורת, תורת, אתה יצרת, מודה אני לפני רבלך וקיים, שחזרת בי נשמתי. ויצר אדם העניין את האדם הפר מן האדמה, ויפר מהפר נשמת חיים. ויהי לנפש חיה, זאת הנשמה הטהורה. בשר לא רואה, בשר לא שומע, בשר לא מדבר. כל זה הנשמה הטהורה, כל אחד לפי המעשים. מעשיך יקרבוך ומעשיך יחיקוך. כל לפי המעשים שלך. מה שאדם תורה בערב שבת, יאכל בשבת רבי. אתה לומד תורה, עושה צדקות, שומר את הברית, מכבד את ההורים. טלית קטן, בדיקת המזון, נטילת ידיים. איי, איי, אשריך ואשר חלקך. להיות בחושך הזה של העולם הזה ולהחזיק קלה כבחמורה. קדוש ברוך הוא מתפאר, ישראל אשר בך אתפאר. אהבתי אתכם, אמר אדוני, כמה בורא עולם אוהב אותנו. עד כדי כך שהזוהר הקדוש אומר, אילו ידעי בני נשה, אילו ידעו בני אדם, כמה בורא עולם אוהב אותם, היו רודפים אחריו, כך אומר רבי יהודה בזוהר הקדוש, כמו אריה ישר. כמו אריה ששואג, ככה היינו שואגים לחפש את הקדוש ברוך הוא. אם היינו מבינים כמה בורא עולם אוהב אותנו, כמה הוא רוצה את התשובה שלנו, כמה הוא רוצה שנתקן בעולם הזה, שלא יעברו לך החיים בעבירות וחטאים, וחס ושלום ככה אדם מעביר את העולם, חוזר אל הבור עם עבירות וחטאים, והוא בחור מכפר עוון. רבותיי, אני מרחב באוויר, אני רואה את הגופה, אני רואה את האמבולנס, עוצר ליד הגופה, מורידים את האלונקה, שמים אותה ליד הגופה שלי,
גוזרים לי את המכנסיים, את החולצה, כל זה אני רואה מלמעלה, מרחב באוויר ורואה את הכל מלמעלה. אני מנסה לגעת ברופא, אני מתקרב עד הרופא, אני מנסה לגעת ברופא, אני רואה את היד שלי ככה מתקרבת עד הגוף ונכנסת בחזה של הרופא. רוח, מנסה לגעת, בואי לא מצליח, היד נכנסת בגוף שלו. כן, היד נעלמת בר מינן. נשמה הטהורה, מסתכל, אני רואה את היד. מנסה לגעת בידיים, לא מצליח, זה עובר ככה באוויר. רוח, מנסה לגעת ביד ככה, היד עוברת בצורה כזאת, אני מנסה לגעת בפנים, אני לא מצליח. אני רוצה לספר לרופאים איך נוריתי, מה קרה לי, איך היה, מה היה, אף אחד לא מתייחס אליי. הם מרימים את הגופה, שמים על האלונקה, מכניסים אותי לתוך האמבולנס. אני רואה את כל המרדף הזה שהאמבולנס נוסע. את כל זה חולם מדרכות, איך עובר באדומים. רואה את הכל, שומע את הכל. תראו מה זה. מה זה כל מעשיך בספר נכתבים. מה זה יום המוות, כמה זה עמוק. מה זה היום הזה? יושב בסתר עליון בצל שעדיין התלונן. מה זה היום הזה שהגופה תהיה על האלונקה? אם הספקת, אם הספק, חזרת בתשובה, חזרת בתשובה. איזה שמחה תהיה להנשמה בעולמות העליונים. מי שלא זכה לחזור בתשובה, כמה צער גדול ונורא ירדוף את הנשמה. והוא רחום מחפר המון, אי אפשר לחזור לעולם הזה לתקן. כל זמן שהנר דולק, אפשר לתקן. ואם אדם יתעכב בתשובה, תאמר לאח שלי תחזור בתשובה, לאט לאט הרב, לאט לאט. רבנים תלכי בצניעות, תראי איך את יוצאת ברחוב, כמה גברים נכשלים בך. כמה אבון רחמנא ליצלן, כמה ירומים, כמה נכשלים בעניין של היסוד, נכשלים בך. כמה צער יהיה לך בעולמות העליונים. שומע על אדם שנפטר, אומר לה, צדיק, היה צדיק. אין מה זה צדיק להגיד על מישהו שנפטר, להגיד עליו צדיק. אתה יודע מה זה האדם טוב בשמיים? מה זה האדם ששומר תורה ומצוות? מה זה האדם שעושה תשובה על העוונות? אבותיי, לא יעזור כלום. חייבים לחזור בתשובה. ויש שתי דרכים, כמו שאומר הרמ"ק הקדוש. או לא עלינו לא עליכם, או במחלות, בצרות ואסונות, לא עלינו לא עליכם לא יבוא ולא יהיה. כשאדם חוזר בתשובה, כי בורא עולם רוצה אותנו בתשובה. והקדוש ברוך הוא מתחפש לנו לכל מיני דברים קשים כדי שנחזור בתשובה. כשאחד נופל במעצר, חוזר בתשובה בבית-סוהר. אבל כשהוא יוצא בסוף מוריד את הכל. כן, זה כיפה של בית סוהר, אני קורא לזה, ציצית של בית סוהר. כולה שבת, כנסת, כיפות, ציציות, תראות אורץ, סעודה שלישית, בישולים, עניינים, טונות, קטינות, עזק וברוך, נחשון, נחשון. רק נחשון, יא נחש. רק הגעת לפונית, נחשון. היי, סמור, היי, תביעה, מה קרה לשמה? שכחת בחוץ, יוצא מעיף את הכיפה, אומרים ואבא מכפרה, איפה אתה נעסוק אותך? יעסקו את החברת קדישי, אח שלנו מפה. היה ככה וככה. מה קרה כיפה, ציצית, לראות, אתה עולה לשופט, מתפלל במזוזה, איזה סרטיק, איזה צדיק. איזה צדיק, מתוק, ירא שמיים, בן תורה אמיתי. לא תוצא בחוץ, זהו, שכחת הקדוש ברוך הוא, מועדונים, חללים שבת, בנגים, מעשנים, זר על מטלה, נידה, גויות, סופי שבוע, חגים. אוכלים חמץ בפסח בר מינן, כמו קוראים רחמנא ליצלן. אחר כך למה? למה אלוקים עשה לו את זה? איפה אלוקים, כבוד הרב? איפה אלוקים? אלוקים שואל איפה אתם? אתה שואל איפה אלוקים? אלוקים שואל איפה אתה? יא ככה וככה. איפה אתה? אבל מה לעשות? בדרך שאדם רוצה ללך בה? מוליכים אותו אח שלנו גיבור. מי שיבין בדרשות, בכיף. יישב בשבת, ישיר שירי שבת, פצח גרעינים, יאכל פיסטוקי, תהנה אח שלי היקר ותנחל שני עולמות. גם את העולם הזה, גם את העולם הבא. לא רוצה נשמה, מניע את האוטו, שורף את השבת, שורף את העולמות, שורף את הנשמה. רחמנא ליצלן, אז ככה גם נראה רחמנא ליצלן כל החיים של האדם. והוא רחום מכפר עוון. לכן בסייעתא דשמיא רבותיי, סוד העושר האמיתי זה שבת קודש, זה שמירת הברית. כשאדם מביא תכף לספר לכם סיפור קטן על שמירת הברית, שתבינו מה זה שמירת הברית. שומעים הרבה, שמענו הרבה דרשות. מה זה שמירת הברית? איך אדם רואה ישועות? אני לא מבין את זה, אבל אדם שומר ברית רואה ניסים. איך זה קורה? איך זה פועל? מה זה בשמיים? תכף אני אסביר לכם משהו מדהים פלא פלאות. בוטה, תקשיבו טוב. רק נסיים עם המוות קליני. ספר לכם על אברום גם הברית, איזה ניסים אדם רואה. בסייעתא דשמיא. ומי שיש לו שאלה, שישאל להרים את היד, וישאל בעזרת השם יתברך. רבותיי, הגעתי לבית חולים, ראיתי את הרופאים סביבי, מנתחים אותי,
נלחמים על החיים שלי. אני מרחב באוויר, אני רואה את הכל, 13-14 רופאים לערך. אני רואה את הכל מלמעלה באוויר, יש לי צער גדול, לא יודע אם אני אחזור לחיים, לא אחזור. ננסה לדבר, אף אחד לא שומע, ננסה לגעת, אף אחד לא מרגיש. רבותיי, בתוך כל זה אני מרגיש כוח. חזק, כוח חזק, שמושך אותי לתוך האור הזה. אני רואה את המנהרה הזאת, שהיא מוארת באור בצבעים של יהלומים. אור לבן, חזק, כל מיני צבעים יפים, מרהיבים. אני נכנס לתוך האור הזה, זה מושך, מושך, מושך. כל זה מלווה בצעקות. כל זה צרחות, אבא, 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 כל זה צרחות, אני סותם את האוזניים, זה נכנס לי בתוך הגוף. אני לא מצליח להתעלות על זה. אני מרגיש ושומע את כל הצעקות בפחד שאי אפשר לתאר אותו. רחמנא ליצלן. רבותיי, אני מגיע למקום, קודם כל על האבא, אבא, כל הצעקות האלו, שמעתי צעקות יותר גדולות, יותר חזקות. תשובה, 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 תשובה. ככה זה החזק, חודר בי, עולה על כל הקולות והרעשים. ואני עונה על זה במחשבה. אמן, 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 אמן. כל זה תשובה, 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 כל זה במחשבה, אין לי פה. היא לא יכולה לדבר, כל זה אני מבין מה האור הזה רוצה ממני. אני מבין שהאור הזה זה מי שאמר והיה עולם. זה האור הזה, אין סוף. איפה שלא הסתכלתי ראיתי את האור הזה. זה מי שאמר והיה עולם, אין לו גוף, אין לו דמות הגוף. גם זה האור הזה, זה התפיסה שלי, כי אני לא יכול לתפוס באמת. הוא לבדו יתברך יודע את עצמו. גם אנחנו לא יודעים לתפוס עד כדי כך. לכן כתוב צדיקים יושבים מטרתיהם וראשיהם נהנים מזיו השכינה. זיו השכינה. אבל באמת השכינה עצמה, מי יכול לתפוס בה? לית מחשבה תפיסה בך כלל. בקיצור רבותיי, אני עולה עם האור הזה, אני מגיע למקום, אני רואה רמפה גדולה. בית משפט, כמו באמריקה, כמו בארצות הברית, להבין. שולחן גדול, אני רואה את הבן איש חי באמצע, הבן יוסף חיים. אני רואה את צדיק מצד ימין, מצד שמאל, תליטות על הפנים, אני רואה רק סקנים, אני לא רואה את הפנים שלהם. וזה כמו אש, הזקן שלהם כמו אש, אדום. הפנים של הבן איש חי כמו השמש. לא מכוסה, מג'לביה, הכל בדיוק כמו בספרים. בדיוק. מהיר כולו אור. ומצד ימין אני רואה את הסנגור, מצד שמאל אני רואה את התובע. שמים מגילות, מגילות, ומתחילים לקרוא עליה את הדברים הלא טובים. הוא גזש, שפיכות דמים, היה עם זה, הלך זה, חילל שבת, שזה, זה, שקרים, ריות אסורות, כיבוד הורים, הכל. הכל מבין, דבר, דבר, וזה כמו חרבות, כמו סכינים בגוף. הכל זה בתוך הנשמה. מה זה המשפט האמיתי, רבותיי, שתבינו? זה לא חודש בצוהר. איזה צלמון, איזה רימונים, אדרים, להבדיל. זה לא חודש בצוהר, תראה בן אדם חודש בצוהר, תראה אותו מפרפר. עושה כל תצדקי שבעולם, מכור את האוטו 100,000 לא להיכנס חודש בצוהר. מה קרה? לך תשאל בטלגר, לך תעשה ספורט, שבע בטלגר, מה תורה חודש, מה קרה? ואת העולם? לא, ערבים, יש שם אינדיאנים, עולם, אתה לא מבין שם. יש שם בחורים מתנדדים, עושים שם גביסות. בחורים טובים, מצילים מהאבקה באגף, יוצאים בחוץ, מתנדדים כמו איזה זה, משתחרר מהביצוע. בביצוע מי שראה אותם עושים גביסות לערבים. שתבינו, פותחים להם סלט, מכינים להם אוגות. עם האשל והשמנת. יוצאים בחוץ, שחקים אותה, רחמנא ליצלן. והוא אמור מכפר ארון. איזה עולם מדומיין. כמה אנשים מדומיינים, רחמנא ליצלן. בקיצור, רבותיי, אני רואה את הבן איש חי. התובע מביא עליי את כל הדברים הלא טובים, רחמנא ליצלן בר מינן. ועל הכל אני רוצה להגיד, חזרתי בתשובה, אבל עשיתי תשובה, הוא מזכיר דברים, עשיתי תשובה, אני רוצה להגיד שעשיתי תשובה. אין לי, אני לא מצליח להוציא מילה ולא חצי מילה. מצד שני, מביאים את התשובה שעשיתי, את הצדקות שעשיתי, את התפילים, את הזיכוי הרבים. היה לי בית בבלגיה שעוסק מסכנים. היה לי כסף נאמנה, התגדל בהתגדל שמרבה, הרבה כסף. ארגזים, הרבה כסף. תשמעו מה זה, חבר נעצר פה בארץ, אני שולח לו 50,000 דולר מתנה. סתם, 50,000 דולר עובדים, מתנה. שתבינו כאילו איזה מצב הייתי. והכל מאיפה שזה בא, אתם יודעים מאיפה הכסף בא.
הכל בא מהעבירות שם, זה הכל סדרה אחת לסדרה אחת. לא נשאר מזה כלום, הכל מהסדרה אחת, רחמנא ליצלן. ולא נשאר מזה כלום. אבל מה שכן, ברוך השם, בעולם זיכה אותי לעשות מצוות. מצוות עשיתי. לקחתי דירה, בית גדול, וילה, רק למסכנים. מי שהיה בבלגיה בתקופה שלי, כל השמות, כל מיני וכולי, מכירים יהודים. כולם אמרו, חוץ מהבית שלי היה לי בית גדול, זה בית של הכנסת אורחים. כל המסכנים שנמצאים בחוץ לארץ ואין להם וברחו וכל מיני כאלו, הייתי אוסף את כולם, מביא אותם שם לבית הזה. ושם דואגים להם לאכול, לבשל להם בישולים, ואני הייתי עומד, ממש מקלף את הג'ילדה של העור, של העור, עושה להם דגים, אפונה, גזר, אורז, בידיים שלי בעולם יודע נאמנה, הייתי עושה להם בישולים. מחלק להם ספרונים וכולי, שרים שירי שבת, שומרים שבת, שם להם תפילים, מניחים תפילים. גם את זה ראיתי בעולמות העליונים. זה אחד הדברים שעמדו לי בעולמות העליונים. עזבו שגם היינו עושים שטויות. אבל עברתי תמיד מצווה כנגד מצווה, עבירה כנגד עבירה. אתה עושה עבירות, תעשה מצוות. כמו שאתה עושה עבירות חבילות חבילות, ככה תעשה מצוות חבילות חבילות. אל תוותר על זה. ואל תשמע ליצר הרע, תראה מה אתה עכשיו צבוע, תראה מה אתה עושה עכשיו להניח תפילין. להניח תפילין, בטח שאתה להניח תפילין. זה שאני צבוע, אני לא צבוע. ככה תגיד ליצר, אני לא צבוע. אני רוצה לחזור בתשובה שלמה. המלחמה היא קשה. המלחמה לא פשוטה, אבל זו מלחמה עם השטן. כמו שאומר רבנו בחיי לפני 900 שנה, שראה חיילים שחזרו מהמלחמה, אמר להם, אשריכם שניצחתם. אבל זו מלחמה קטנה. המלחמה הגדולה ביותר זה המלחמה עם השטן, עם היצר הרע וחיליותיו. זה המלחמה. עם כל השדים, עם כל התאומות, עם כל התארות של העולם, כל הסטרה אחת של העולם, של אחרית הימים. הנחש יודע שהקדוש ברוך הוא הולך להקלות הראש. זה אחרית הימים, זה הסוף. אז הוא משתולל, הוא לוקח נשמות, לוקח נפשות. הוא נפל אשת איש, איזה עבירות קשות במדינה. קשת אליי מישהי אומרת לי הרב, הייתי זה, לא עלינו לא עליכם. נכשלתי עם גויים, אמרתי לה, מה זאת אומרת? הבאתי במסגרת העבודה. אמרתי לה, מה? היא אומרת לי, נכשלתי עם גויים במסגרת העבודה, אני גם צריכה תיקון. ראיתי את השיעורים שלך הרב, אני רוצה לעשות תיקון. מה מסגרת העבודה? לאט לאט אני מתחיל להבין מה נופל לי, כאילו זה, והוא אחר מחבר עבוד. היא הייתה אשת איש והיא עובדת בתור זונה. במדינה, היא נכשלה עם גויים במסגרת העבודה. היא שואלת אם היא צריכה תיקון. תבינו מה זה, רחמנא ליצלן. אשר בחור נופל עם אשת איש, כל כמה זמן נופלת עם אשת איש, נופל עם אשת איש. הוא נמצא שם בבית מלון בלובי, בכניסה שם, נופל עם נשים נשואות, אומר לי הרב, כל שבוע נופל עם אשת איש. משהו מפחיד. השטן יודע שזה הסוף. הנחש יודע שזה הסוף. מי שלא יחזיק חזק, עופים לו את הראש, רחמנא ליצלן. ברוחניות. לנצח. זה לא 70 שנה בגבורות 80 שנה כי גסיף ונעופה. זה לנצח נצחים. מי שלא יהיה בעל תשובה ויחזיק בתורה באמת, לא יצליח לעבור את זה. לא מספיק רק תפילות ממך, ערבית שחרית, חזק וברוך, טוב מאוד. לא מספיק צדיק. צריך ללמוד תורה. תורה, להגיע לשיעורי תורה. חברותא, ללמוד גמרא, ללמוד משנה, ללמוד הלכה. זה תורה, שיהיה לך בידיים תורה נשמה. אתה תהיה אריה, אתה תצא בחוץ, תעבור מישהי, אתה תוריד את הראש. יש לך כוח. מחילה מגבורכם גם, לא רוצה להגיד לכם מה. יש לך כוחות בנפש. בראתי יצר הרע, בראתי שטן. בראתי מלאך המוות, בראתי לו תורת אבלים. אם אתה לומד תורה, יש בתורה הכל. עבור בה ועבור בה, לכול הבא רוצה לומר כל הכוחות. כנגד כל העולם הזה יש בתורה הקדושה. העניין אם אתה לומד תורה או לא לומד תורה, זה העניין. כן הרב, אני לומד תורה פעם בשבוע. זה לא מספיק פעם בשבוע. לא להשלות את עצמנו רבותיי. מי שבאמת רוצה לזכות, לא ללמוד פעם בשבוע. כל יום, לפחות, לפחות, לפחות 40 דקות שעה. לפחות. אתה רוצה לחיות, נשאר חי. איך אפשר פעם בשבוע להתגבר על יצר הרע של כל השבוע? איך אפשר? בעולם אי אפשר. רבותיי, ובלי תורה נאמנה צריך להפנים את הדברים טוב טוב עמוק בלב. בלי תורה, אדם לא יהיה בעל תשובה לעולם. בלי תורה לא ייפתחו השערים לאדם לעולם. חז"ל יש אוצר מדרש תנאים. מי שזכה לחוכמת התורה, שערי גן עדן פתוחים לפניו. מי שלא זכה לתורה, ודאי שערי גיהינם פתוחים לפניו. זאת אומרת, רק התורה היא הגון למגנה ועצו למצלה. קודשא בריך הוא ישראל ואורייתא חד הוא. הכל זה אחד. צריך להבין שהתורה זה המצווה הכי גדולה.
עזרת לזקנה לעלות צלים, חזק וברוך. זיגית מישהו לעשות לו קנייה לשבת, חזק וברוך. כל מצווה שאתם עושים, אשריכם ישראל. אבל תדע נאמנה, שעסק התורה בהתמדה, זה הדבר הכי חזק בעולם. כל אישה תמסור נפש שבעלה ילך ללמוד תורה. כמובן שלא לעשות מחלוקות. אבל כל אישה חכמה, חוכמת נשים בנתה ביתה. כל אישה יש לה חוכמה מיוחדת לדעת איך לגעת בבעלה. בעלי, אני רוצה שתלמד תורה. אני רוצה שתלך לשיעורי תורה. כל יום, חצי שעה, 40 דקות, שעה, לאט לאט יפתח לו. לדחוף את הילדים לתלמודי תורה. לארגן שיעורי תורה. כמה שיותר תורה. רק התורה תציל אותנו מכל הפורענויות. רק תורה. אין למעלה מזה. אין מה שיחבר על כל העברות כמו תלמוד תורה. הכל זה תורה הקדושה. יש לך שיעורי תורה או אין לך שיעורי תורה? כל אחד ישאל את עצמו. התורה זה תיקון גם הברית, תיקון עידה, תיקון זונה, תיקון גויה, תיקון להכל. הכל יש בתורה הקדושה, הפוך בה והפוך בה, דכולה בה. הכל נמצא בה. רבותיי, להפנים את הדברים, וזה מה שאומרת הגמרא במסכת סנהדרין בדף צדיק ח'. אמר רבי אלעזר, בנו של רבי שמעון בר יוחאי, מה יעשה האדם להינצל מחבלו של משיח? מה יעשה האדם? יעסוק בתורה וגמילות חסדים. עסק התורה והמצוות שאתם עושים תמיד, ברוך השם, זה מה שיעמוד לכם להינצל מחבלו של משיח. מה זה חבלו של משיח? כן? מה זה חבלו של משיח? זה כל האסונות, כל המחלות, כל הצורות, כל מה שאתה שומע, כל האסונות, זה חבלו של משיח. מה יעשה אדם להינצל מחבלו של משיח? כמו חבלי לידה, אישה צורחת ללדת. לפני שבורא עולם מוליד לנו את המשיח, את הגאולה, זה מלחמת עולם. יהיו איסורים קשים בעולם, רחמנא ליצלן. אז לפני שנולד המשיח, יש חבלי לידה. חבלי לידה זה הצעקות, זה הצרות. מה יעשה אדם להינצל מכל הצרות המעוטדות לבוא בזמן לראות משיח? יעסוק בתורה וגמילות חסדים. רבותיי, זה בידיים שלנו. המאסטר, המפתח, בידיים שלנו. לכן בעזרת השם נדבך להיות חזקים בעזרת השם. לא להתייאש. להיות חזקים, לפתוח בהשם, להאמין בהשם יתברך. למסור נפש להשם יתברך. וגם אם אתה לא ראוי, יעשו לך ניסים. חבר אומר הרב ניסים יגן עליו השלום. גם אדם שהוא לא ראוי, אבל הוא מוסר נפש, הוא מקריב לבורא עולם, קודשא בריך הוא יעשה לו ניסים. אז אדם כי יקריב מכם, לא ליפול יוש. גם אם נופלים בעבירות, לצעוק ריבונו של עולם, חטאתי, עוויתי, פשעתי. פגמתי וקלקלתי בארון גם הברית. פגמתי וקלקלתי בחילול שבת. פגמתי וקלקלתי בכיבוד הורים. לא בירכתי על האוכל שאני אוכל. בקטנה שבקטנה, מה זה לברך עץ, אדמה שהכל, אפילו בלי כיפה. מי הולך בלי כיפה? יצביע רגע. מי הולך בחוץ בלי כיפה? שתיים שם בסוף שמצביעים, איך קוראים לכם? מיכאל ו? איך? גבי. גבי. גבי היקר. גבי, אתה מברך על מה שאתה אוכל. אוכל עכשיו את הפוח, מברך עליו. את האמת, בכבוד שלך, נו. אה? לא. בוא נעשה עסקה שלי היקר. תראה מה היה אומר הרב עובדיה עליו השלום. הוא היה אומר, בורא עולם בוחן אותנו בקטנות. אם בדברים קטנים שאנחנו יכולים לעשות, אנחנו לא עושים, אז שופטים אותך גם על הגדולות שאתה לא יכול לעשות אותן. שזה, מה זה לא יכול? אבל יתאר מסעיד אותו. הכוונה כבד עליך לעשות. אבל אם אדם יעשה וישתדל בקטנות, ידונו אותו הרבה בשמיים לקו זכות. אני שואל אותך שאלה, אתה לוקח ענב, בעיה לברך בהתחלה בורא פרי העץ, בלי כיפה אפילו. בעיה אח שלי. עשינו עסקה. אתה יודע את הברכות, לא? אתה יודע איפה הכיבי גודל? קשיו, אתה יודע איפה גודל? זה אח שלי, הוא עושה לי ככה מרחוק, חזק וברוך. הלוואי היא רצון, בודה יברך, מה שותה אוכל, בורא פרי העץ, בורא מיני מזונות, שהכל יהיה בתברות, אתה שותה יין, כבר כפר, בלי כיפה. תגידו לך, מה אתה מברך בלי כיפה? תגיד להם, הרב עובדיה הפסק, הקדוש, וכל הפוסקים, בלי חולך, מוטב שהאדם יאכל, יברך בלי כיפה, מאשר שיאכל בלי ברכה. איזה יופי, איך קוראים לו פה לחבר שלנו, צדיק, עוד הפעם תזכיר לי, כן. יחזקי ליקר, אתה מברך על מה שאתה אוכל? בלי כיפה. בלי כיפה. ככה מתוק, בלי כיפה.
איזה צדיק אתה. תברך אותי אחר כך. אנחנו נסיים לה. נו, ברוך השם, אתה יעשה מה שאפשר. בזכות זה, רבותיי, שימו לב. שמעתי שמעך, יראתי אדוני. בזכות שאני אשמע את השם של הקדוש ברוך הוא, אני אזכה ליראת שמיים. כשאדם מברך ברוך אתה אדו, הוא שומע את שם השם. ואם יש כאן את החבר, תגיד לו אח שלי, תענה לי עליהם. זה חזק ביותר. אז גבריאל היקר, איך קוראים לחבר שלנו לידך? מיכאל, אתה גם מברך על מה שאתה אוכל? נכון, אפשר? קורא פרי עץ, אדמה, שהכל תחשוב, איפה זה גודל? אדמה או עץ? כל דברי מאפיין מזונות. כל השתייה שיש בעולם, שהכל חוץ מיין, קורא פרי הגפן. לחם המוציא לחם מן הארץ. אפילו שאתה לא נוטל ידיים, תברך המוציא. כן? כי כל מצווה זה בפני עצמה. ובזכות זה, אני אומר לכם נאמנה, בזכות זה אדם חוזר בתשובה. אני חוזר את עצמי. זוכר את עצמי איפה שהייתי זרוק, עם מסכות וכינים בידיים, ואני מברך ומתפלל, וזה חזרתי, בזכות זה חזרתי בתשובה. כולם אמרו לי, אתה מטורף, מה עם מסכה, עם כלי ביד, נתפלל ערבית. נאמנה, אני אומר לכם. אבל אמרתי, יום יבוא בעולם, נקרא לי את המסכה הזאת. יום יבוא, השם יקלף לי את המסכה הזאת. אמרתי להם, אתם לא מתפללים, אתם תישארו עם המסכה. אני לפחות, יום יבוא בעולם, נקרא את המסכה הזאת. אז מצווה כנגד מצווה ועבירה כנגד עבירה. כל מה שאפשר לחתום בכל הכל. קטע בזאת, תדעת ידיים, כיבוד הורים, שמירת הברית, תוריד את העיניים בפייסבוק, פעם אחת אתה מלך. שלחו לך תמונה, תשרוף אותה, אל תעשה שיתופים. מעלים שיעורי תורה, תשתף את כל החברים. תלחץ. אתה לא יודע איזה שיעור יחזיר את פלוני בתשובה. שתף לשמה. אתה כבר גם ככה בתוך התומה, בתוך הסדרה אחת. הלוואי ובעזרת השם תשבור את הטלפון. נפץ אותו על הקיר, הלוואי. את האייפון תקריב אותו לבורא עולם. הלוואי, בקרוב, כל יום אנשים עושים את זה. כל יום קמים בשיעורים ושוברים טלפונים. השיא שהיה לי זה ילד קטן, ילד בן תשע, ילד בן תשע, בבאר יעקב, קוראים לו יער. היה לו טלפון חדש, אייפון 8 חדש. הילד קם, פיצץ אותו. אמר לו, אבא, אני פוצץ אותו, אמר לו, תפוצץ. חדש הטלפון. עוד עם המדבקות, עוד לא הספיקו לקלף אותו, קם פיצץ אותו ילד קטן בבית הכנסת בגיל תשע. תראו איזה תקדים באגב, אה? עשה תקדים באגב, משתבח לבורא ולבורא ולעולמות. מישהו אמר לו, אל תשבור בבית הכנסת, לא פה, לא פה, בחוץ. אמרתי לו, לא, מה פתאום נשמה, עבודה זרה, לראות לעמלק בראש זה רק בבית השם נשמה. אתה לא יכול לשרוף את העמלק בחוץ. צריך תורה, צריך כוח של אור השכינה הקדושה. אחרי זה העמלק מתחת השמיים, זה בא מבתי כנסיות, זה בא מכל אלה מתלמודי תורה, רק במקומות כאלה אפשר. אז אם אדם מקבל טלפון מהרבנית, אמא אני כפרה, אני לא נרדמת, תגיד לה חיים שלי. מה תגיד לה? אה מיכאל, מה תגיד לה? מה אתה אומר גבריאל? מתקשרת מישהי שתיים בלילה גבריאל, היא לא נרדמת, מה עושים? תיקדו תשע, אתה אומר. תיקדו. אח שלנו, מיכאל גבריאל, אתה יודע אם אתה לא עונה לה לטלפון, מה זה? זה את רצון הכי גדולה בעולם. מה שאתה רוצה, תבקש. לא סתם טלפון. לא סתם טלפון של לילה טוב. טלפון שאדם יודע אם הוא עונה, זה עבירה, זה על בטלה, נידה, ואתה לא עונה? זה בבחינת אין נורא עלילה. ביותר, אומר רבי שמעון בר יוחאי בזוהר הקדוש, שעת הנעילה זה את רצון נעילת העילות וסיבת הסיבות. רעבה דרעבים, אין למעלה מזה. בכל השנה תהפכות, כל השנה אין את רצון כמו הנעילה. מתי זה חוזר את רצון הזאת? בניסיון של עריות. אומרת הגמרא בקידושין, כל מי שעומד בניסיון של עריות עושים לו נס. תקשיבו טוב, עושים לו נס. גם אם הוא לא ראוי, כמו שאמרנו, זה מסירות נפש. אז אם היא מתקשרת בשתיים בלילה, ומאמי, אני לא נרדמת, אח שלי, השטן מחפש אותך, עשה לך פסים קצת עקבים, קצת צבעים, עשתה לק. השטן מחפש אותך, אחי היקר, אל תענה לטלפון. תנצל את זה לתפילה. הבנת, גבריאל? תנצל את זה לתפילה, אל תענה לה, ותגיד, ריבונו של עולם, גלוי וידוע לפניך אם אני עונה לטלפון הזה,
איפה זה נגמר. אז אני לא עולה לכבודך, כי אתה ציווית בתורה הקדושה, על שמירת הברית, על שמירה ממידה, מאישה שהיא לא נשואה, ואני מקבל על ריבונו של עולם לעשות לפניך נחת רוח. יהי רצון ריבונו של עולם שתעזור לי להינצל במשפט, שתעזור לי להינצל מחולאים רעים, שתרפא את אמא מהמחלה, שתשלח לאבא רפואה, תשכין שלום בין אבא לאמא שלא יגרשו. אתם יודעים איזה כוח יש בתפילה הזאת? לא רק לגבר, גם אישה שמקבלת טלפון, הוא גם לא נרדם. חיים שלי, את יושנת? יא סמו, יא אדביה, יא מלשין, יא שוטר. רוצה לעשות העוון הכי חמור בתורה, צדיק. לא עלינו, לא עליכם, לא עלינו, לא עליכם. בר מינן, אומר רבי שמעון בר יוחאי, העבירה היא זמנים מתוקח שלי היקר. 2 דקות, 3 דקות, 4 דקות, 5 דקות. אבל אתה יודע איך אתה נראה אחרי העבירה? כמו לוקחים ספלור, עושה את המנורה, זרוק אותה באוויר. תראה איך היא יורדת ומתפזרת. כל מיליליטר של זרע, כל טיפה קטנה, זה 120 מיליון תאים. כל תא בפוטנציאל של אדם. ופעם אחת של זרע, מיליארדים, רחמנא ליצלן. ואחר כך אין שאלות, אח שלי היקר. אל תבוא בטענות לרבנים, ולמה ולמה מחלות, למה אסונות ולמה צרות. תמשיך ללעוס מסטיק, נשמה, תסתלבט, תאשר בנגים, נשמה, 2 בירות על החוף. תמשיך להיות שם, נשמה. הכל דבש. אל תתחיל לבוא, הרב אני רוצה חוזה, הרב יבוא לבית חולים, הרב יבוא לשם, הרב יבוא לשם. לא, נשמה טובה. תמשיך, אח שלי היקר, עם הסטלות, עם הבנות, עם מועדונים, בילויים. תהיה בריא, אח שלנו גיבור. תהיה גיבור עד הסוף, נשמה. אבל ודאי שלא. מה קורה? אנשים מתקשרים אליי, בוכים דם. המקום הקדוש הזה יעיד. בוכים דם, רבותיי. איך שאני עונה, השתבח עבורי בכל עולמות, צרחות בטלפון. אומר לי הרב, בלי אמא, הוא אדם מת. הוא מוכן להתאבד שיהיה לי אמא שלו חיים. מצאו לי אמא את המחלה, לא עלינו ועליכם. אומר לי הרב, מה אני עושה, מה אני עושה? אמרתי לו, בוא נסגור חוזה, אני ואתה נעשה עסקה, ואני מבטיח שיהיה לי אמא רפואה. אומר לי, מה? אמרתי לו, אתה לא פוגם ברית. אומר לי, אבל יש לי חברה, מה אני אעשה? אמרתי לו, זה לא חברה, זה עבירה. אתה חותך מהחברה לרפואת אמא. או תתחתנו, שמור נגיעה, תתחתנו, תקנה בית. הרב, זה בדוק ב-100. בוטה, ילדנו שמיים וארץ. לא היה מעולם. מעולם, אתם יודעים כמה טלפונים אני מקבל. בנות מתקשרות בוכות דם. מצאו לה את הגידול, איזה בלוטה בצוואר, לא עלינו לא עליכם. זה מחלת הסרטן, לא יבוא ולא יהיה בר מינן, רחמנא ליצלן, נשדה ישלח רפואה שלמה לכל עולם ישראל. וישדה את בריאותנו לעולם, אמן. היא אומרת לי, הרב, מצאו לה את הגידול, לא עלינו לא עליכם בצוואר. אמרתי לה, רבנית, את רוצה רפואה? היא אומרת לי, הרופאים אומרים שזה נקבה. זה מתפזר בגוף בר מינן. אמרתי לבורא עולם, לא מעניין אותו נקבה או זכר. הקדוש ברוך הוא אין לו בעיה, אני מחצתי ואני הרבה ואין לי ידי מציל. הופך כל בשר ומפליא לעשות, אנוכי אנוכי אדוני ואין לי בלעדיי מושיע. וכי יד השם תקצר לי להושיע? ודאי שלא. אז מה הבעיה? בואי הרבנית, רוצה ישועה? אמרה לי כן. אמרתי לה, תבואי, תביא את הגופיות, השורטים, טייצים, כל הסדרה אחת תביא את זה בשקית, תבואי. תלבשי צנועה ותבואי. שחצאיות. חולצות אחרי המרפק, השתבח הבורא בכל עולמות גם ביון, אם גם יוסיפה. השתבח הבורא בכל עולמות, שרפה את הבגדים. הלכה לבדיקות, המחלה מתה. יעידו שמיים בארץ במקום הקדוש הזה. עשרות, עשרות ומאות. יעידו שמיים בארץ. רק תשובה, מה בורא עולם רוצה? אומר הנביא יחזקאל, לא אחפוץ במות הרשע, פרק י"ח פסוק כ"א. לא אחפוץ במות הרשע, כי משובו בדרכו הרע, חיו יחיה לעולמות. תעשי תשובה, יתבטלו מעלייך כל הצרות, יתבטלו מעלייך כל הצרות בהבטחה. אני מחצתי ואני ארפא, אין לי ידי מציל. אתה רוצה ישועה, אתה רוצה ניסים, אתה רוצה לראות אור בעיניים, לראות דברים מסתדרים, רוצה להיות שמח, רוצה להיות מאושר. איזה כיף זה ללכת כל היום חייך. כל היום לחייך, איזה כיף. אבל חיוך אמיתי לא מושב מציל. לא טריפים וסמים. סחי, סחי שמח. לא לדפוק את הראש ואחר כך תהיה כמו איזה זקן. ילדים צעירים כולם רועדים, כמו איזה נרקומנים. למה? זה כולו מריח. מה שיש מריח, לוקח כדור, תוכל מריח.
מה אתה מריח, אחי, הטמבל? מה אתה מריח? אתם שוגעים מלאים, רחמנא ליצלן. כל מה שמביאים בולים מכניסים לפה. בטייבה במשולש האינדיאני מאשימה, מכינים שם כל מיני דברים של סטלות וסמים, שמים שם רעל עכברים שמים שם. שמים שם כל מיני סוגי פליטים למיניהם, כל מיני רעלים ברמינן. מפזרים את הדברים, אנשים הולכים שם מכסף לזרוק את עצמם בתי משוגעים. כמה אנשים מתקשרים אליי, הרב, כפרה עליך, הרב, איפה אתה נמצא? בשער מנשה. איפה אתה נמצא? בטירה ברמינן. איפה אתה נמצא? בבאר יעקב ברמינן. איזה דברים קשים אנשים מתקשרים, איזה ילדים בן תורת יוסף אוכלים סמים ונגנבים משתגעים. ואותי צריך לדעת, זה נקרא מאבד עצמו לדעת. אדם שמכניס סם לפה שלו כאילו לוקח כלי ודופק לעצמו כדור בראש. זה בדיוק אותו דבר. זה נקרא מאבד עצמו לדעת. וייתן את הדין הזה שהוא לא יתחתן, לא יביא ילדים לעולם. כל מה שיקרה לו רחמנא ליצלן הוא ייתן את הדין. מה נוגעים בסמים האלו? לא, הרב, זה פרח, אתה יודע, הרי, זה כלום, הרי. מה יש לזה, פרח? אתה יודע מה עושים בפרח הזה? אתה יודע איזה חומרים בשביל להביא אותך עוד הפעם, לקנות עוד פרח, אח שלי היקר, יא פרח, יא כללית, יא סמוי, יא ככה וככה. אתה יודע מה עושים בזה? איזה חומרים שמים בזה? לא לגעת בדברים האלו, רבותיי, בסכין החריפה. לא לגעת בדברים האלו. אדם יהיה סחי, מה לבורא עולם, תניח תפילין ארבע, תעשו אותי שמח. תעשו אותי סטלן, סחי. שאני תמיד יהיה שמח, שתמיד יהיה לי טוב. בוא נושא, אני אעשה לך נחת רוח שאני אהיה בריא. סחי, שמח. יש יותר טוב מזה בעולם? אין בעולם. גם לוקח, כולו באורות צצות, פתאום הירידה, שבירת קריס, תראו אותו, כולו נזלת, כולו קר, כולו נראה חצי מת ברמינן. זה הסמים אשר יצילנו. בקיצור, רבותיי, נשאר לנו 10 דקות. בעזרת השם יתברך, ירצה השם, יתגדל ויתקדש שם רבה. בעזרת השם יעלו שמות, נברך, נתפלל עליכם עוד מהמסיעת הנשמיה, וגם מסיעת הנשמיה יתגדל ויתקדש שם רבה. מסיעת הנשמיה, רבותיי, כל מי שיש לו שאלה, בסיבוב לקבלות. קבלות ירצה השם, מה שאנחנו מסיעת הנשמיה נזכה. דבר גדול וענק, הזוהר הקדוש אומר משברים עלולים בפרזלה. בקבלות האלו, כל אחד קבלה קטנה בעזרת השם יתברך. רק אני רוצה להגיד לכם משהו בקיצור נמרץ. אמרתי את זה הרבה פעמים בהרצאות. אבותיי הביאו לי שידוף בחורה שהיא בהיריון. תבינו משהו. בורא עולם הביא לי ניסיון לפנים. אין דברים כאלה. זאת אומרת, הכרתי מישהי בחוץ לארץ, דרך לא דרך, דתייה, צדיקה וצנועה, והיא בהיריון. והיינו אמורים להתחתן, אני הייתי במעצר בית, היא הייתה מפתה אותי, אין דברים כאלו. לא רוצה לדבר על זה הרבה, שלא ירורים וכולי במינן. הייתי בוכה כמו תינוק, הייתי בוכה. לוקח קרח, הייתי מחבק קרח, הייתי שם על הבטן כאבים דופן, סובל, בוכה, עצוב, לא יכול לזוז. שוכב במיטה, לא מתפקד, לא יכול לזוז. חברים באים אליי, מה יש לך? מה נהיית הבבא? נהיית הבבא סאלי, מה קרה בשמה? בקטנה! שהוא בקטנה. וגם הברית זה בקטנה שלנו גיבור. שם זה בגדולה, אין יותר גדולה מארון גם הברית. רק ארון ביטול תורה. מי שלא לומד תורה, שתבינו מה זה ארון ביטול תורה. אדם יכול ללמוד ולא לומד, זה ארון ביטול תורה. כשנבין כמה זה חמור, פחות אדם יקבע איתים לתורה הזו, ינצל כמה זמנים שהוא יכול ללמוד, הוא לא לומד. יהיה לו איתים, יהיה לו זמנים קבועים. קבעת איתים לתורה, שאלה ראשונה בבית דין של מעלה, עבודת הגמרא בסנהדרין בדף ז'. גמרא אומרת שאלה ראשונה בבית דין של מעלה, קבעת איתים לתורה, אתה לומד תורה. יש לך תורה בבית, כל בית שאין דברי תורה נשמעים בו, אש אוכל תורה, אש אוכל את הבית הזה. אז בקטנה אח שלי, תשתחרר בקטנה, לא בקטנה אח שלנו גיבוריה, ככה וככה. זה בגדולה הנשמה, זה העבירה הכי גדולה בכל התורה כולה, אבל גם הברית. אדם רואה את זה בתור עריקה, מה זה הזרע? זה כלום, קצת נוזל. אם היית מסתכל במיקרוסקופ ורואה מה זה הטיפת נוזל הזאת, היית מבין שאין רופא בעולם שיכול לייצר טיפה כזאת. אין מדענים בעולם שיכולים לייצר טיפות זרע שכאלו. אין בעולם. כל החוכמה שיש בעולם לא יכולים לייצר טיפת זרע. אתה לוקח את הטיפה הכי יקרה בעולם, את הדבר הכי חשוב בעולם, ומשליך אותו לאבנים, לביובים, למטה, רחמנא ליצלן, ברחם של הגויה, של הנידה. זה כמו לזרוק את זה בתוך הנחש, רחמנא ליצלן. והוא אחו מחפר אבון. בקיצור, רבותיי, הכרתי את הבחורה הזאת, הייתי צריך להתחתן איתה.
כל יום, כל יומיים לערך ניסיונות, היא רוצה שנהיה ביחד, היא לא יודע שהיא בהיריון. היינו צריכים להתחתן בחוץ לארץ, נוריתי בתי סוהר, הזכירו אותי לארץ, אחרי כמה שנים שישבתי בחו"ל, הייתי בארץ, בקישון וג'למי, איזה חצי שנה, השתחררתי מעצר בית, היא באה לבית, דפקה בדלת, נכנסה, היא באה בהיריון, אני לא יודע שהיא בהיריון. ואני שומע על עצמי, היא מתחננת ובוכה שנהיה ביחד. ואני לא פוגם. אמרתי לעצמי, אסור לי לבגום לעולם, אני חייב להיות בעל תשובה, אני רוצה להיכנס לחופה, בעל תשובה אמיתי. זהו, נתקן את זה. שואב לי שיזכה לזה. עד מתי תלך עם העבירה? גם בתוך החופה תיכנס לעבירה, בר מינן. גם במקום הקדוש הזה, גם לשם תגיע עם עבירות. שמור על עצמך, שתהיה בעל תשובה אמיתי. וגם תדע אם זה הזיווג שלך. כל זמן שאדם לא שומר את הברית, הוא לא יודע אם יהיה זיווג שלו. זה שהוא מקלקל איתה עם מחיצה בינו לבין הזיווג האמיתי שלו. כל קשר שיש לך עם בחורה, תדע שזה עיכוב לזיווג האמיתי שלך. איך תדע אם זה הזיווג? לא תדע לעולם. כל זמן שאתה מקלקל, אם תתקן ותהיה בעל תשובה אמיתי, שמור את הברית כמו שצריך, אז בואו אני מכוון אותך עם הזיווג האמיתי, כמו שהוא כיוון אותי. שמרתי, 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 הגעתי למצב שאני לא יכול לשמור איתה יותר, ביקשתי לצאת לעשות אירוע בחוץ, לא נתנו לי, הייתי 100,000 ערבות, הזיג ברגל, לא נתנו לי לצאת. אמרתי, אני מתחתן בבית. מתחתן בבית, הבאתי את הלב לאחים, את הרב ציליון, הרב אשר מלכה, הגיעו לשם לקדש אותי בבית. אבשתי חליפה, ניבה, רבנית, סגלת קלה, נראית בן פורת יוסף, יפה יפייה, ממש מיוחדת הייתה. חברים באים, עשינו קטרינג בבית, שירים, זמר, הכל, קופה בבית. בית וילה ענק, מקום גדול שם, של אחד מהמשפחה. בקיצור, רבותיי, התגדל והתקדש שמי רבה, אני רוצה לקדש אותה, הוא מסביר לי את הכתובה. אתה בא, אתה לעלה לכתובה, מסביר לי שרק סותיו הוא נתן לו יגרע, את כל מה שאני מחויב לאישה וכו'. הימר מגיעים לבית, 11:30 בלילה, 11 בלילה הימר בתוך הבית. הייתי חשוד באיזה זריקת רימונים על ערבים וכולי שנפצעו קשה בבת גלים. בסייעתא דשמיא אמרו לי, אדרי, אנחנו רואים את הכל, מבינים את הכל, מחכים לך, מכבדים אותך, שים לה טבעת, כל מה שצריך תבוא איתנו. חקירות בימר. אני חושב, אני אומר לעצמי רגע, חודשיים וחצי, הייתי חודש במעצר בית, חודשיים וחצי איתה, סך הכל 3.5 חודש. אמרתי, 3.5 חודש היה להם זמן לבוא. עכשיו אני רוצה לשים טבעת, ואני שומע את הברית, ואני בוכה לאלוקי השמיים, אני מגיע קנה ובוכה לרבי שמעון בר יוחאי. אומר, ריבונו של עולם, זכות הצדיק, הקדוש הזה, תעזור לי, תראה לי את האמת, שלח לי את הזיווג האמיתי. היא בוכה לידי. היא אומרת לי, מה, מני, אני לא הזיווג שלך? אני אומר לה, אני לא יודע, עד שנשים טבעת, אני לא יודע. ובאמת אדם לא ידע עד הרגע האחרון, עד שהוא לא ישים טבעת, לא תדע. שמת טבעת, זה הזיווג שלך, בורא עולם חתם. גם אם זה יהיה לחודש, גם אם יהיה לשנה, זה הזיווג שלך לזמן המסוים, זה הדימות שלך, זה השליחות שלך. שמת טבעת, בורא עולם חתם על זה. לפני זה אתה, הבחירה. אחרי זה חתימה של מי שאמר והיה עולם. בקיצור, רבותיי, נכנסו הימר, אני יושב איתו, רואה את הכל, אני לא מבין מה קורה. אמרתי, אני לא שם לטבעת. החלפתי את הבגדים, טרנינג וכולי, הלכתי איתם. אחרי ששלושה שבועות, חודש לערך, אני מקבל טלפון, אני מתקשר הביתה, אבא אומר לי, כפרה עליך, יא צדיק, אני אוהב אותך. אמרתי לו, איזה צדיק, בסרדי בצדי, של העיראקים התימנים, איזה צדיק. הוא אומר לי, רבי מנחם, הילדה בהיריון. אני אומר לו, מה בהיריון? גבריאל, אתה שומע? רב גבריאל, מיכאל, יש? הילדה בהיריון, אם הייתי פוגם איתה פעם אחת, הייתי מחבק איזה פיטבול, איזה אמסטף קטן. וואלה, זה לא שלי. וואלה, לא שלך, נשמה. אתה עושה שטויות, פוגם, מקלקל, יאנסו אותך, אחי היקר. אין בעיה, צדיק. און דה האוס, חשבון הבית, רבנו. בקיצור, רבותיי, השתבח המורה בכל העולמות. אבא אומר לי, הייתה בהיריון. אני אומר לו, זה לא שלי, לא ממני. אומר לי, אני יודע, אני אוהב אותך, אבל איך ידעת שהיא לא בשבילך? אמרתי לו, אבא, בעולם קיבל את הדברים. פעם אחת הייתי צריך לשים לה טבעת בחוץ לארץ, קרה מה שקרה, נוריתי בתי סוהר כמה שנים, הסגירו אותי לארץ. הגעתי לארץ, אחרי 3.5 חודש היא באה, היינו ביחד 2.5 בבית, ניסיונות, פצצות, לא רציתי, לא אמרתי לכם כלום, שלא יהיה אירוע.
שמרתי על עצמי, בורא עולם מקבל אותי, חייב בורא עולם מקבל אותי לאמת. מי שלא פוגע, מי ששומר, בורא עולם מקבל אותו לאמת. בורא עולם שומר עליו, אתה שומר את הברית, אני שומר עליך. קראו לה, לא משנה השם, אבל מי שיודעים, זה מהולנד, הנה הוא כבר אומר את זה בסייעת הנשמיה. אני שיניתי את המקומות, כל מיני וכו', כדי שלא יהיה מצב בעולם. אבל זה בדיוק השם של אותה אישה שהיום אני נשוי לה. בדיוק, היא קראו לה סיוון, וזאת סיוון שתבח חברו בכל העולמות. לא תדעו מאיפה היא בעולם. זה אף אחד לא ידע, לפחות הדבר הזה, יש הרבה סיוון בעולם. את זה אף אחד לא ידע לעולם. כי את הפרשה הזאת רק היא והקדוש ברוך הוא יודעים. זה אף אחד לא יודע מי זאת סיוון. זאת סיוון, עבדתי בניסיון שמציל אותי, גם לא הזיווג שלי, גם ילד לא שלי, וגם לא הייתי זוכה לכל הניסים שעברתי, כל מה שניהנתי בבתי סוהר. כשתרדתי במצוא, יצאתי שידוך, סיוון התחתנתי. פעמיים ראיתי אותה, התחתנתי. בלי עין הרב בן פורת יוסף, תזכו כולכם לזיווג אמיתי, אמן. שמירת הברית, אמן. התקדש, להיות עבדים נאמנים לבורא עולם, אמן. זה בסייעת הנשמה, מי ששומר את הברית, רבותיי. תראו מה זה מי שלא שומר את הברית, מאבד את הזיווג האמיתי. ילדים האלה זה לא הילדים שלך, אתה בכלל בקו אחר לגמרי, מסלול אחר לגמרי. וצריך לדעת נאמנה. העושר, הפרנסה, זה שמירת הברית. הזיווג זה שמירת הברית. ההצלחה זה שמירת הברית. השמחת חיים שלך זה שמירת הברית. העולם הבא שלך זה שמירת הברית. להינצל מדינה של גיהינם, שמירת הברית. להינצל מחיבוט הקבר, שמירת הברית. הכל זה שמירת הברית. תבינו איזה מתנות, אומר הזוהר הקדוש למי ששומר את הברית. הנה ההילולה, רבי שמעון בר יוחאי, ואמרתם כל אחי, רבי שמעון בר יוחאי, ולצטור בפרט ובמיוחד, על מי שיקבל על עצמו בהילולה הזאת, להגיד רבי שמעון בר יוחאי, אני מקבל עליי לשמור את הברית, מקבל עליי את התורה הזאת שכתבת בזוהר הקדוש. אתה תהיה מלצטוב עליי, אתה תושיע, אתה תתפלל עלינו, שבורא עולם יושיע, אתה תהיה שליח טוב להתפלל עלינו. תהיה מלצטוב עלינו, בזכות שאנחנו מקבלים עלינו שמירת הברית. אין למעלה מזה בעולם, רבותיי. בסייעתא דשמיא אני רוצה לקבלות. כל אחד מה שיכול, נטילת ידיים, ברכת המזון, תפילין, בסייעתא דשמיא, כיבוד הורים, שמירת העיניים, שמירת הברית, למחוק את הפייסבוק, לעשות איזו חסימה בטלפון, משהו שלא יקפצו תמונות של פריצות. אדם מצד אחד רוצה להתחזק, מצד שני יש לו את המטען הזה בכיס. לא, אתה מוציא את המטען הזה והוא יכול לכפר אבון. יש מצב שהוא לא רואה שם פריצות, אין מצב בעולם. מי שמחזיק את המכשיר הזה ואין לו סינון, והוא רחום מחפר אבון, שם אוזניות, מסתכל ככה, אני קורא לזה לקבל כדור מאפס. שם את האוזניות, מתקרים לו את המסך לפנים. מה יישאר ממנו? מה יישאר מהאדם הזה, רחמנא ליצלן? והוא רחום מחפר אבון. לכן בסייעתא דשמיא, רבותיי, כל אחד קבלה. בזריזות, אתם אומרים לי שם, שם של אמא, וקבלה. ליאור בן אסתר, מה מקבל על עצמו? אברהם בן מלכה, מה מקבל על עצמו? מנחם בן זהבה, מה מקבל על עצמו? כל אחד קבלה קטנה. הקבלה של כולנו, אומר הזוהר הקדוש, משברים מנעולים דה ברזלה. שברים מנעולים של ברזל. אז כל אחד יגיד מה מקבל. שם ושם של אמא. איך השם צדיק? אבי אברהם. קורן. בחרות. קטה שם שמיים. קורן בן זוהרה, את הברכות שאמרת. קורן בן זוהרה. מקבל עליי לברך את הברכות שאמרת הרב. בורא פרי העץ, אדמה, שהכל, מזונות, גפן. שיצר. יהי רצון מלפניך, אדוני אלוהינו אבותינו, שיגזור לכם חיים טובים, תשובה שלמה, הצלחה בכל, אמן. איך השם רבנו? אביב בן תמר. אביב בן תמר, אביב את הבן של דוד אשר? לא. השם ישמור עליך, אל שדי יגזור עליכם חיים טובים, איזה כוונה מקבל על עצמו? לא רוצה להבטיח, סתם. בלי נדר אחי, משהו. לשמור שבת, משתדל. קריאת שמע של המיטה, אתה אומר? זה תיקון גם הברית. אתה יכול להתחזק בזה? להשתדל בברכות. יופי. להשתדל בברכות, עץ אדמה שהכל, שדי יגזור עליכם תשובה שלמה, הצלחה בכל. כל אשר תקנה, תשכיל ותצליח, אמן ואמן. אמן. אמן. איך השם שלך, אח שלי יקר? עומר. עומר בן? גלית. עומר בן גלית. מה מקבל על עצמו, אחי היקר? את הברכות של האדמה. גם את הברכות? מי שלא יודע הברכות, זה תיקון גם הברית. זה הפרי, הזרע הוא נקרא פרי. כשאדם מברך בכוונה בורא פרי העץ, זה הזרע. זוכה לתקן ולהסיר את הנשמות, חי בלב יקיינו, מי שברך בכוונה.
שם יגזור עליך חיים טובים, תשובה שלמה, הצלחה בכל כל השם, תפנה תסכים ותצליח, אמן ואמן. לידך. רון בן מרגלית. רון בן מרגלית, לא מקבל על עצמו. תלית קטן, כפיים, אבותיי. איפה תלית קטן, רבי יצחק היקר, מזכה הרבים, מממונו, מגופו, מכל אשר לו. רבי יצחק הקדוש ברוך הוא יגזור עליך חיים טובים, אמן. השלמות, שפע ברכה, הצלחה, אמן. אשריך, השם יגזור עליך תשובה שלמה, הצלחה ברחמים. כל אשר תפנה תשכיל ותצליח, אמן. אמן. פוח שלנו גיבור. איך השם? גילי בן אורלי. גילי בן אורלי. בלי נדר, אשתדל בנטילת ידיים. בלי נדר, אשתדל בנטילת ידיים, השם יגזור עליך חיים טובים, תשובה שלמה, הצלחה בכל, אמן ואמן. מרקו בן סלימה. נטילת ידיים, אשריך. זה אומר בוקר ללחם, כן? השם יגזור עליכם חיים טובים, שפע גדול וברכה, הצלחה פרנסה, בריאות, אשריכם ישראל, אמן. תמיר, בן סיגל. תמיר היקר בן סיגל. איזה קבלה. תפילין מניח כל יום אח שלי. שבת שומר. שזה גיבור, השם ישמור עליך. קריאת שמע של המיטה יש? עם וידוי, חתנו, אבינו, פשענו? או שנחזק את זה? יש? נחזק את זה, אמן. השם יגזור עליך חיים טובים, תשובה שלמה, הצלחה, סייעתא דשמיא. כל אשר תפנה תשכיל ותצליח, אמן ואמן. שלך. שלום בן סיגל. שלום בן סיגל, מה אומר חכם? בעזרת השם תהילים. תהילים, תפילים קודם כל, תפילים מניח. שבת שומר. כיבוד הורים, צריך חיזוק. צריך חיזוק. ברוך השם, קריאת שמע של המיטה יש. ברכות יש. תפילה בציבור, יש לך שחידו מנחה ערבית משהו? אולי תפילה בציבור, תעני אמן יש מרבה, קדיש, חזק, חזק בזה, תפילה בציבור, איך השם? שלום בן סיגל. שלום בן סיגל, השם יגזור עליך חיים טובים, תשובה שלמה מרד שמות ברכה, הצלחה, אמן. אשריך, איך השם שם? לידור בן שרה. לידור? בן שרה. ברכות. ברכות, עץ, אדמה, שהכל, לברך על מה שאוכלים, השם יגזור עליך חיים טובים, שפע גדול, ברכה, הצלחה, סייעתא דשמיא, תשובה שלמה, אמן ואמן. איך השם רבנו? יצחק אלדר בן ריטה, השם ישמור עליך, אמן. איזה כוונה קטנה אח שלנו גיבור. אמן, השם יגזור עליך ברכה, תמידה, אמן. כל אשר תפנה תשכיל ותצליח, אמן ואמן. איך השם? דניאל בן חיה. תלית קטן, גבאי, רבותיי. השם יגזור עליך חיים טובים, תשובה שלמה, הצלחה, סייעתא דשמיא גדולה, אתה שלא מקבל לו, אמן ואמן, כן רצון. עזב הוא ברוך, איך השם? כן. שער בן רויטל. איך? שער בן רויטל היקר, השם ישמור עליך, אמן. כיבוד הורים. לחזק בכיבוד הורים, חזק וברוך, השם יגזור עליך חיים טובים, תשובה שלמה, עד שמר ברכה, צריכה פרנסה בריאות, אמן. אני אצלי עם שער היקר? כל הכבוד. שבת שומר? גיבור אתה, השם ישמור עליך. איך השם שם, מאחורי שער? תום בן צדיק, תום היקר, מה שלומך? טוב, היית לנו גורמן, היינו ביד על הצדיק, השם ישמור עליך. איזה חיזוקים, משהו עם כולם ככה. יש איזה חיזוק שכבודו רצה משהו, איזה משהו, חזק. מה השער חושב? יש תלית קטן רבן? יש, ברוך השם. קטע מזון, כמובן. שתי הלכות. ברכות, יש. קריאה, יש משהו על המיטה בידוי, שם בגדנו. הרבנו, חזק, הלוואי. שהרבה משתה כותב עוד יוסף חי, גדול ועדיר עד פרעה. חזק מאוד, קריאת שמע של המיטה זה תיקון גמורית, מאוד מאוד. בסדר, רבי עם בידוי, שמע ישראל בבידוי, השם יגזור עליך חיים טובים, תשובה של מרד שמע ברכה, צריך להתנצל בבידוי. כל השם יפנה תסכים ותסכים, אישה טובה בית טוב, בעזרת השם אדומן, בעזרת השם בשורות טובות, אישה בית, אמן. הצלחה בכל אמן ואמן. רבי יצחק היקר, הנה ציציות, הנה מביא לנו ציציות, בסייעתא דשמיא, תלית קטן, בסייעתא דשמיא, אם יתחלק להם הרבה מפה, הוא קיבל על עצמו, צדיק כזה. איזה מידות אתה? איזה מידות? לא, זה לא. אשר, רבי יצחק, איזה מידות, כמו מידות, וסייעתא דשמיא, יוצא השם מן ידו. אשר, רבי יצחק. או, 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 או,
גבריאל גם הוא צריך לקבל על עצמו שם המסיעת, נשמע גבריאל הצדיק, קבל על עצמו תלית קטן, אשריך גבריאל, שמגזור עליכם חיים טובים, שפע גדול, הצלחה בכל אמן. פה מי רוצה קבלה פה? קבלה קטנה יש עניין. וואי, אשריך, לא תיפסק הברכה מביתך לעולם, אמן. תן למור, כולנו אמן. שמגזור עליכם חיים טובים, הצלחה בכל סיעת, נשמע אמן ואמן. אח שלנו גיבור גם מיד. יהיה השמה של אמיתי בינוי רבנו, אל תשכח, אני אוהב אותך ויהיה לך את זה לנצח. זה המאסטר רבנו, זה הכניסה בעולמות העליונים שלי. השתדלות. כן אח שלי, גם כל החיים בהשתדלות לכם. כן אח שלי. אם עכשיו שתינו בערב, בעל הבית נגיד, היא לא מופסת. אפשר להגיד את זה? עוד הפעם. נגיד שתינו, היינו באירוע... כן, שתינו ואז אכלנו גם, בכלל המזון מה? עובר, כן, בטח. אפשר? אפילו, אפילו שם. אפשר, אפשר להגיד? כן. אז הברכה... לא, אחת לא עובר. נסביר, הברכה. אמרתי, הוא לא מדבר על הברכה, נכון? יפה. כמו לנוסח הקרוב. אם אתה אומר את הנוסח, אז המפיל, הוא רוצה להגיד איך תגיד המפיל אחרי חצות. אבל כבודו פה לא ראה את דברי הרב עובדיה עליו שלו. יש סדר שנקרא לך ברורה, בן של הרב עובדיה, אבי דוד יוסף. הוא מביא לסימן משתמת, כשמרן עובדיה חזר בו ממה שהוא אמר על חצות. כל הלילה, אפילו שתיים בלילה ובאר בגד המפיל. כך פסק מרן עובדיה עליו השלום. אפשר לדבר? לא, אם בירכת את הברכה הזה ראשון. אם לא בירכת אותה, עיקר הדין כן. אז יש לך בעיה עם זה, אתה עוד בשתיים בלילה עדיין, אתה נמצא עדיין באולם. אז אתה צריך לקרוא מתי שאתה במיטה. כשאתה עולה לישון. אה, זה בעצם, אז אמרנו, אפילו שתיים בלילה תקרא על המיטה. על המיטה, ולא באולם. הוא רוצה להגיד ככה, צדי, קריאת שמע, מי שיכול לקרוא אותה. לפני חצות, סתם דוגמא, נגיד היום חצות בשעה 12:35, בסדר? נגיד 40. אדם יעשה, חצות יום, חצות לילה זה אותו דבר. אדם יעשה קריאת שמע לפני חצות. ב-12 בלילה יקרא קריאת שמע, יעשה את הביטוי. לא משנה, גם נמצא באולם, נמצא באוטובוס, איפה שנמצא. עיקר תיקון של קריאת שמע שעל המיטה זה לפני חצות. תזכרו את זה, אפילו שאני לא הולך לישון, קריאת שמע זה לפני חצות. אם קראת לפני חצות, אתה כבר לא צריך שתלך לישון. שכחת? הגעת למיטה? תעשה שם קריאת שמע, וידוי כל מה שצריך. אפילו שתוי עושה הכל. בסדר? כמה פסק כבר נובדי, אפילו בשתיים בלילה, יברך את הברכה, הכל בסדר, אין ברכה בטלה. רק לך תשאל מי שרוצה לראות את זה, הלכה ברורה בסימן של המתת, בסייעת הנשמע, שולחן ערוך. השם יסדר אותך, אמן, איזה קבלה כבודו מקבל על עצמו. אני את כל הקבלות קיבלתי כבר. אמן. אני עושה להכל, באמת. אבו זה אין. רגע שנייה, לא, זה לא אישה, זה פרנסה שלי, אחי, אתה לא יכול לשמור על הפרנסה. איזה צדיק, אחי, זה בטח, נשמע, שמשמור. אני, היה לי שאלה דרעה בזה, אם אני יכול להפסיק קודם כל לזרוק את הטלפון. אתה יודע, זה העבודה. אז אין בעיה, תעשה לו רק חסימה צדיק, שמי יש לו חסימה, יש לו חסימה. לסלם, יש לו. יש דברים שמי... שמי יעזור. אז זה הידיעה, הכל... אז מה שאפשר לחזק שם, עוד קצת, תוסיף שם. שחרים, מיכה, ערבית, הכל. רגע, שנייה צדיק, שנייה. הנה פה הצדיק הזה. איך השם? נתנאל. נתנאל בן? לילי. לילי. השתבח הבורא בכל העולמות. מה מקבל על עצמו צדיק? הכל יש כבר, ברוך השם. הכל יש כבר. אתה לומד שתי הלכות בן ישחי כל יום? לומד, לומד בישיבה, ברוך השם. שתי הלכות בן ישחי, יש? יש לי ספר של הלכות. אבל כשאני חוזר מהישיבה, אני עושה מנחה ערבית, והוא הולך שיעור יותר בערב. למשל, אחרי השיעור הזה בעזרת השם, כן, ברור. בלי נדע שתי הלכות בן ישראל. ברור. יותר אני עושה. היום עמדתי גם הלכות. יופי, השם יגזור עליך חיים טובים. אתה נשוי? לא. שטו בבית, תוך תזכי אמן. אני אצל לקדש אותך ולמוד את הבנים שלך, אמן. ושל כולכם, אמן. יש ברור שלא קיבל קבלה שם, הרבנו. כן, כן, ברוך השם. אם תרצה, אתה מוזמן, יש ברית כבר בסיעה. אז כל היה בלי. אני לא יכולה שנייה. לא, עד צדיק? יפה, אשריך, השם ישמור עליך. אז הנה, קיבל עצמו ברכה אחרונה, להתחזק ברכה אחרונה מעין שלוש ונפשות. ובגלל המזון, כל מה שצריך בעזרת השם, שמגזור עליכם חיים טובים, איך השם? סטס יונה בן אילנה. שמגזור עליך חיים טובים. הצלחה בכל, אתה של הלכה שעושה לשם לך שלום, כל השם לפני, תסכים ותצליח, אמן ואמן. אשריך, שם הרבנו. פה, רבי אברהם, שם. קבלה כזאת, היה מרעב. איך השם? איך השם? יעקב בן
יעקב בן לאה כהן, מקבל על עצמו שמירת הברית. עוד ועוד, אמן! בואו נשאר נקרא נשאיר את זה, חדש וחדש. ובעזרת השם יתברך אתכם, בעזרת השם דוד בן רחל, דוד משה בן רחל, השם ירפא רפואה שלמה, חיה אסתר,
חיה נזבת רחל, רפואה שלמה אמן, לנתינה בת זהב, אימי מורתי המלכה, השם ישלח לה הצלחה, וסייעתא דשמיא, שמחת חיים, זוגיות מושלמת, ואימא שתחיה המלכה, זהבה בת אסתר, שמרפא ומחזק אותם לחיים טובים, שפע גדול לסחר בכל, כולם מבורכים לרשום לנו, ולברך את כולם לשתף, כמה שיותר להפיץ תורה, לזכות הרבים בעזרת השם יתברך, להקדיש תורה ולהאדירה לרבות בית שמיים, לקבל קבלות, הכי חשוב, להתקשר אלינו לתיקונים, לתשובה שלמה, אבוני דעזר ותלה גויה, גוי, חד שלו, אישה שנכשלה, עניין של חילול שבת, כיבוד הורים, מה שהאדם עבר עליו לעשות תשובה, לקבל לעצמו באמת דרך של תשובה, לזכות לקבל את הכרטיס, כניסה הזה של רבי שמעון בר יוחאי, אבי הבן איש חי הקדוש בספר לשון חכמים, בעזרת השם תן טלפונים 050, כל מי שרוצה יכול לרשום את הטלפון, ולהיות איתנו בקשר, בעזרת השם יתברך 050-416-8640, 050-416-8640, 050-410-2217, 050-410-2217, אפשר להיות איתנו בקשר, בעזרת השם שמחזור עליכם חיים טובים, שפע גדול הצלחה בכל אביב, שמרפא ויחזק את כולם, גם את כל מי שלא הזכרנו, בעזרת השם יתברך כולם, גלוי וידוע לפני מי שעבר בעולם את כל המסעים בידינו ועוזרים לנו, אחורי הפרגות, בין הקלעים, גלוי וידוע וכולי, בין בנסתר ובנגלה, שמרפא ויחזק רפואה בחיים, פרנסה טובה, שלום בית, זיווגים, זרע של קיימא, חירות, הצלחה, במשפטים, כל אחד וכל העניינים, סייעתא דשמיא גדולה, שמירה הגנה, צלה הצלחה, שפע גדול, אמן ואמן כן יהי רצון, עוד מעט נברך את כולם, כל השמות, ו... חזרה בתשובה שלמה ליוסף חיים במזל. אמן ואמן כן יהי רצון, שדי ירפא ויחזק אמן לחיים טובים, אמן. רבותי היהודי היקר הזה הרב, הקדוש והצדיק, רוצה להגיד כמה מילים, אוסף פה לחתן וכלה, כל מי שיוכל לעזור ולסייע, יהיה לכם זכות גדולה, מצווה גדולה, אדירה, הנה הוא יגיד כמה מילים בעזרת השם יתברך. רק כמובן גם נגיד כוח לרב, שבאמת לפי הרבים בצורה בלתי רגילה, שואל גם דבר אחד, שהתורה הקדושה, אם אדם רוצה שמחה בחיים, אין שמחה יותר מלימוד התורה. כי נכנס קדושה, התאומה יוצאת, זה השמחה האמיתית. כל מי ששמח בדברים אחרים, דברים בקדושה, בשפיות, זה חיצוני. נתת שמחה בליבי, עכשיו נראה לכם הוא מקבל וזה, לא יודעים כמה שאתה פותן לתורה, התורה תפתן לך את המדבר. הרב מספר לרשב"י הקדוש, נגיד משהו קטן לרשב"י, שיצא מהמערה ולמד בפיל לזה גמרא, אני למד ג' כל הגבורת. הגמרא אומרת כמה יצא חמים, למד בפיל לטובה, כל הגבור שלו היה מלך פתחים. אמר לו אוי לי, תגבי לי, אמר לו אשריך שראיתני בקרב. כשהייתי ילד קטן, הרב שומע, היה מלחמת ששת הימים, משה דיין היה בשיא. המסכן הזה היום, ואלה בהשכרה שלו, בכל שיש לו מניין, ואיזה בת טבעי לעולם. ו-2,000 שנה עברו, מחר, מחרתיים, 500,000 יהודים באים לצבא יפי. אז הנה, אדם ששומע תורה ומצוות, צר הכל, הרווח שלו בעולם הזה ובעולם הבא. כשאתם באים פה להתחזק, הוא היה צריך להגיד לכם מה, תגידו לו דבר אחד, השמחה הגדולה, שמקבלים תורה ומצוות. זכות של רשב"י להגיד מה, כמו שהרב אמר, אנחנו עושים הכנסת קלה, מי שרוצה להתכתב בהכנסת קלה, יבורך ופי עליון, תן לכם שפע, ברכה והצלחה, זכות רשב"י יגן בעדכם, ועד הרב, גם הצדיק הזה שבהשכרות מזכה אותנו גם, תן לכם שפע, ברכה, כל הישועות, ומחר בלילה כל אחד יודעים, גם מי שנוסע לדרום, ושאר ואשר את כל הרבה יוצאים האלו. אני תמיד נוסע, יש לי נס, ובחדר אין מקום לזוז, לא רק לפני שנה. עמדתי 40 דקות יד לציון הקדוש, אף אחד לא נגע בי, כאילו אני אביר, ממש ככה. אבל הבא נצאה מסיים בידו. יש זוהר הקדוש אומר, 3 פעמים בשנה את פני עמון, עמוני. מי זה פני עמון עלי? רשב"י. זה לא רשב"י. אלא כמו שיש מצווה לעלות לרגל, כרגל יש מצווה לעלות לרגל. בפנים יום הכיפורים בחוץ שמחת תורה. שמחה גדולה מקבלים בכל השנה בזכות רשב"י. כן, לא רוצה, בזכות הזדקה, נסעת קלה, תזכור, בחופה,
ומתחזק, כי התורה היא מביאה שמחה גדולה לדעת. טוב, רבותיי, עמדו על הרגליים, גם נעשה אור מלכות שמיים בעזרת השם. שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני נוכלי העולם בעולם. אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני נוכלי העולם בעולם. אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני נוכלי העולם בעולם. אדוני